בוקר טוב לכולם ולכולן. אני שמחה לראות פה כל כך הרבה פנים מוכרות וכל כך הרבה פנים של תלמידות מוכרות ואהובות, ואני מתרגשת שוב לעמוד פה באירוע פתיחת השנה אחרי שלפי דעתי יותר משנתיים לא היינו פה בצוק העיתים. אז אני שמחה שאנחנו חוזרות לשגרת הפתיחה שלנו, ובלי השתהויות מיוחדות אני רוצה להזמין את המברכות שלנו בבוקר הזה. ראשונה עורכת דין דפנה מיתר נחמד, שהיא יו"ר חבר הנאמנים של אוניברסיטת תל אביב ושותפה לקידום שוויון מגדרי בקמפוס ומחוצה לו. בבקשה. בוקר טוב. אני לא יודעת, להיות מברכות זה נשמע קצת זקנות הכפר, אבל בסך הכל, קודם כל בכובע הראשון אני בוגרת האוניברסיטה, לצערי לא לימודי מגדר, אז אולי אני אתחיל מזה שאני אגיד שאני פשוט מקנאה בכל אחת ואחת מכן, שיש לכם את הזכות לצאת לדרך או להמשיך את הדרך הזו. אני באופן אישי לקח לי הרבה שנים להרכיב את המשקפיים המגדריות, אבל ברגע שאתה מרכיב אותם או את מרכיבה אותם אין דרך חזרה, העולם נראה אחרת לטוב ולרע, ויש הרבה רע לצערנו. אני התלבטתי איך לפתוח את הדברים הקצרים שאני אומר לכם, כי הרבה פעמים אני נאלצת להתווכח עם אנשים שאני פוגשת באירועים חברתיים או לא, מקצועיים וכולי. האם יש עדיין בעיה עם נשים? בחדר הזה זאת שאלה תיאורטית וקצת עצובה, אבל יש הרבה אנשים שמתווכחים איתי ואומרים לי, תראי אותך, תראי איך הגעת, ותראי איזה יופי, ויש מנכ"לית זאת ויועצת זאת וכולי וכולי. אבל יש גם נשיאת מקסיקו, שבן אדם מעיז להטריד אותה מינית, לתקוף אותה. במקסיקו למדתי בהקשר לאירוע הזה שכל יום נרצחות 10 נשים. במדינת ישראל רק 33 נשים נרצחו מתחילת השנה, שזה היום ונורא ומתסכל ומטריד, ויש גם נשים, יש גם נושאים פחות דרמטיים אבל מטרידים מאוד, כמו איפה אנחנו בשולחנות מקבלי ההחלטות, מה עם שכר שווה לנשים, גם בדרגות הגבוהות. בעיראק הורידו לאחרונה את גיל החוקי לנישואים מגיל 18 לגיל 9. קראתי על זה לאחרונה, ובאמת המציאות עולה על כל דמיון. אבל כאן מי שנמצא כאן יודע ומכיר ויודעת ומכירה וללמוד זה בדיוק מה שעושים באוניברסיטת תל אביב. זאת אומרת, מה אנחנו עושים? קודם כל אנחנו צריכים לדעת מה קורה, לעומק, לאט לאט, להבין, לא בכותרות וסיסמאות אינסטגרמיות וסרטוני טיק טוק, אלא באמת להקשיב, להבין את הידע שהצטבר, ואז להפנים את זה, ואז בתקווה לעשות עם זה משהו, ליישם את זה גם בחיים האישיים וגם בחיים המקצועיים וגם בחברה שבה אנחנו נמצאים. בלימודי המגדר זה באמת מצפן לאיכות החברה, לצדק החברתי, דוגמה מאוד משמעותית. יש, נהוג לומר, מעל 50% של נשים בכל חברה, ובטח אצלנו. באוניברסיטת תל אביב יש יותר נשים בכל תואר, תואר ראשון, תואר שני, דוקטורט, יותר נשים לומדות מגברים. ובסגל האקדמי, נטע תכף תדבר על זה, קצת פחות. אנחנו עובדים על זה קשה, יש ייצוג משמעותי כרגע בסגניות הנשיא ודיקניות, שיפור מאוד מאוד משמעותי, ואני חושבת שאוניברסיטת תל אביב נמצאת במקום
טוב יחסית, תמיד שואפים לי יותר, ויש פה כוחות ונשים חזקות שרוצות יותר, רוצות שלימודי המגדר לא יהיו רק בתוך התוכנית, אלא בצורה יותר רחבה בכלל הקמפוס. ואנחנו חוגגים, מציינות היום את תחילת התוכנית של לימודי המגדר, ואני באה מעולם הפילנתרופיה. אז בפילנתרופיה נחרדתי לדעת ש2% בלבד מהכסף הפילנתרופי שמגויס בארצות הברית מגיע לארגוני נשים. נכון שכאשר אתה תורם לבריאות, לחינוך, לכל דבר אחר, אז יש גם נשים בקרב הקהילה שנהנית מזה. אבל לקידום נשים ולקידום השוויון ולהגנה על נשים נפגעות אלימות וכולם, 2%. במדינת ישראל זה פחות מ2%, ורוב הפחות מ2% במדינת ישראל מגיע לויצו ונעמת, שרוב התקציב שלהם הולך למעונות ילדים, שזה מאוד מאוד חשוב, זה מאפשר לנו לעבוד ולהתקדם וללמוד וכולי, אבל עדיין זה נותן את התחושה שהחברה הישראלית מזניחה, וגם הפילנתרופיה הישראלית והפילנתרופיה שמגיעה לישראל מבחוץ, לא מעניקות את התמיכה הרצויה לאותן אוכלוסיות מוחלשות. אז בשנת 2001, ארגון פילנתרופי בשם NCJW, National Council of Jewish Women, פנה לאוניברסיטת תל אביב ונתן תרומה משמעותית של $1,000,000. חבר'ה, זה הרבה כסף גם היום, אנחנו מדברים על 2001. כדי להקים תוכנית מגדר, ומאז קבוצה נפלאה של נשים שמעבירות את הבטון מאחת לשנייה, במרוץ שליחים בלתי אפשרי ובמאמץ מאוד מאוד גדול, פיתחו את התוכנית, לימדו והכשירו והשכילו נשים רבות, ואתם זוכות להיות היום ביניהן. אני מאוד מאוד גאה בזה בתור אחת הנשים באוניברסיטת תל אביב, בתור מה שהאוניברסיטה מייצגת, בתור מה שלימודי המגדר מייצגים. ואני רוצה לומר שלימודי המגדר לא נגמרים במגדל השן האוניברסיטאי של האוניברסיטה. התוכנית פיתחה מעורבות עם ארגוני נשים רבים, ויש תוכנית ספציפית שנקראת מתחברות להשפעה, שנולדה פה בתוכנית הזו, שמארגנת, מחזקת את השדה הפמיניסטי, מחזקת את ארגוני הנשים, עוזרת בקידום מדיניות, ובונה תוכנית חוצה ארגונים, עמותות, כדי לקדם וכדי לעבוד בשיתוף פעולה, שזה אחד המאפיינים של עבודה נשית, כמו שכל אחת מכם יודעת. אז אני פשוט רוצה לסיים ולהגיד תודה לדפנה, לחברותיי, אני הצטרפתי לאחרונה, אני נתלית באילנות גבוהים שבאמת לוחמות את המלחמה מדי יום. דפנה הקר, כנרת להד, נטע זיו, וכל מי שהיו לפניהן, וכל מי שיבואו אחריהם, בהצלחה לכולכם. תודה. תודה לדפנה, ואני מזמינה את פרופסור נטע זיו, סגנית נשיא אוניברסיטת תל אביב להוגנות, גיוון וקהילה, שכל קהילות הקמפוס וגם התוכנית שלנו התברכנו בה, ופועלה המדהים בתפקיד הזה, כמו בכל תפקידי הקודמים בקמפוס ומחוצה לו, הוציאו אותנו נזכרות מאוד. תודה רוני. אף פעם לא מצליחים להגיד את השם שלי נכון, וזה בסדר. כי גם הוגנות וגם שוויון וגם מגוון וגם הכל טוב. אז בוקר טוב לכולן. אני מאוד מאוד שמחה ונרגשת לברך הבוקר אתכם, באות ובאי הכנס. רואות אור, ספרים פמיניסטיים דווקא עכשיו. בספר הקנוני, The Feminine Mystique, כתבה בטי פרידן כך: The only way for a woman and a man
To find herself, to know herself as a person, is by creative work of her own. ואכן, יש לנו הבוקר קבוצה מפוארת של יוצרות, כתיבה עיונית, סיפורת, שירה, קולנוע, כתיבה אוטוביוגרפית, שמן הסתם חלק מהמוטיבציה שלהן הייתה גילוי עצמי והכרה עצמית. אבל כמובן דברים לא מסתיימים כאן. שהרי הקשר בין כתיבה ופעולה, בין טקסט לאקטיביזם חברתי ופוליטי, הוא מהותי וחזק במיוחד בתוך העולם הפמיניסטי. תיאוריות פמיניסטיות תמיד ידעו לפרום ולשבור גבולות בין רעיון ומעשה, בין טקסט לבין פעולה, וכמובן בין האישי לבין הפוליטי, וזה מה שאנחנו מציגות ומציעות כאן הבוקר. ולמה דווקא עכשיו? כי זו תקופה שבה הישגים שחשבנו שהם כאן להישאר ושיהפכו למובן מאליו, מאוימים יום יום שעה שעה. משטרים ברחבי העולם, שמענו קצת על עיראק, ישראל לצערנו במקום טוב בהקשר הזה, משיגים לאחור פריצות דרך של נשים והישגים שבהם זכינו אחרי מאבקים סיזיפיים וארוכים שבסופם הוטב ולו במעט מצבן של נשים. שום דבר כבר לא מובן מאליו. ולפעמים אנחנו עומדות ומשתאות ולא מאמינות שצריך לחזור למושכלות יסוד. אנחנו עדות להשחתת תמונות נשים במרחב הציבורי, רצח נשים, 33 נשים בישראל נרצחו מתחילת השנה, שוב ושוב מקודמות הצעות חוק להרחבת סמכויות בתי הדין הדתיים, הרבניים, להרחבת ההפרדה המגדרית באקדמיה, להקלה בקבלת רישיונות נשק. יותר ויותר אישי ציבור מדברים בגלוי על הרצון להפוך את ישראל למדינת הלכה. לנשים זה לא טוב. אותו קשר בין תיאוריה לבין אקטיביזם היה תמיד גם נר לרגלי התוכנית ללימודי מגדר באוניברסיטת תל אביב. היום, כמו בעבר, השאיפה של התוכנית היא לייצר כלים וידע עמוקים ורחבים יותר להבנת המציאות, אך לא רק לשמם, אלא כדי להביא לשינוי בעולם, להצמיח מנהיגות אינטלקטואלית פמיניסטית שתשלב דעת ומעשה. לכן רק טבעי הוא שאירוע הפתיחה של התוכנית יעסוק בנשים יוצרות, שכל אחת היא בעלת אמירה ספרותית, הומניסטית, פוליטית או פמיניסטית, ושיצירתה פועלת בעולם לתיקון. אני מברכת מעומק הלב את התוכנית, שאתמול למדתי שיש לה 650 בוגרות ובוגרים. ותראו שהיא תהיה עוד היהלום שבכתר שלנו כאן. אנחנו מבטיחות לעשות את הכל שזה יקרה. אני מברכת את הקהל שהגיע, את היוצרות, וכל מי שהשקיע ועבדה כל כך קשה להצלחת הבוקר הזה. אני מאחלת לכולנו שנה אקדמית מוצלחת ושקטה. אני מאחלת שהשנה תביא איתה גם בשורות של משא ומתן מדיני, סוף לאלימות, סוף ללחימה באזור וחתירה לשלום. תודה רבה. אני גם חושבת שזה עדיף. את יכולה? אוקיי. תודה רבה לפרופסור נטע זיו, ואחרונת וחביבת המברכות, פרופסור כנרת להד, ראשת התוכנית ללימודי נשים ומגדר, האהובה מאוד, שאת פתיחת שנת הלימודים שלה אנחנו חוגגות היום. שומעות? נהדר. שלום לכולן. יש לי דקה, אני חושבת, לברך אתכן ולברך ראשית את הסטודנטיות הנפלאות שלנו שהתחילו השנה, ואת הסטודנטיות שממשיכות ואת הבוגרות שלנו. אתן יודעות כמה אנחנו אוהבות אתכן וכמה אתן הן אלה שעושות את התוכנית. תודה שאתם כאן. כשאתן נפרדות מאיתנו זה כואב לנו פיזית, ולכן זה תענוג מיוחד לראות רבות מכן כאן. אני מאחלת לסטודנטיות הפלסטיניות, הישראליות, אני מאחלת ימים טובים יותר של ריפוי, של תיקון, שכל אחת תוכל לחזור הביתה. ולכן שרואות אור בתוך האפלה הגדולה שאנחנו חיות בתוכה, וכל הזמן ממשיכות לחשוב כיצד לתקן, כיצד לשאול שאלות חשובות. ויש המון אופטימיות במרחב הזה שיצרתן הבוקר כולכן.
אני מודה מכל הלב למפיקות העל של האירוע, לפרופסור דפנה האקר, לדוקטור רוני הלפרן, לחגית כרמל האלופה, לשותפות היקרות שלנו בנציבות, לפרופסור נטע זיו על התמיכה המדהימה, למיכל בונה מזרחי, איפה את? תודה, תודה, תודה רבה ענקית, וליושב ראש חבר הנאמנים שלנו על השותפות והתמיכה המדהימה והרצון שלנו להיות שותפה אמיתית בעוד הרבה יותר מ-25 שנה, עוד 50 והלאה, וכמו שנטע אומרת שנהיה היהלום, שנמשיך להיות היהלום של הרבה כתרים. תודה ויום מוצלח. אוי, סליחה, תודה רבה לארגונים הפמיניסטיים שהגיעו לכאן, תודה לכולכן, וברכות חמות לכל היוצרות שתכף נשמע עוד. אני רוצה לתאר לכם לפני שנתחיל, להסביר קצת על קטע הריקוד שראיתם מחוץ לאולם, והוא מתוך ספיצ'לס. זה מופע מחול שראיתי לפני חודשיים בערך בסוזן דלל והוקסמתי ממנו. אני מספרת לכם כדי שפשוט תלכו לשם. אז ספיצ'לס הוא מיזם אומנותי שמעלה על סדר היום דיונים ונאומים פוליטיים באמצעות רקדנים. זאת אומרת שם קבוצה של רקדנים שכל אחד בא עם נאום אחר והם רוקדים אותו, ובמובן הזה הם בעצם מחברים את הגוף, ואפשר לעשות על זה דיון שלם, לנאום, והם בעצם מייצרים פס קול לגוף היצרי, החי, המזיע, המרגיש, וזה פרויקט פוליטי, הוא מחפש אחרי דמויות הנהגה שאפשר ללכת אחריהם וככה. מה ששמעתם בכניסה זה היה מתוך הנאום של רבין שעבר ללשון נקבה, ומתוך הנאום של אלכסנדרה אוקסיו קורטז, ובהמשך פתאום יהיה איזה רגע ויהיה נאום אחר משל סוג'ונור טרוף, Ain't I a woman. אז שתבינו מה אתם שומעים כשזה יגיע. אוקיי, אז זה היה, עד עכשיו זה היו הסברים וכאלה. אז שוב שלום, אנחנו מתכנסות הבוקר סביב הכותרת רואות אור. זה ביטוי פיוטי משהו שמצהיר שאנחנו משיקות ספרים ויצירות חדשות שנולדו אל העולם. אבל בימים האלה, כמו שאמרו קודמותיי, כשהאור בישראל נראה רחוק ועמום כל כך, כאשר לא פעם אנחנו תוהות בייאוש מה יהיה, לראות אור הופך להצהרת כוונות פוליטית כנגד השמיים הכהים והקודרים שמעלינו, והם קודרים ומתקדרים כל הזמן. כי לראות אור פירושו לחוש תקווה. לא כי אנחנו מניחות שהעתיד יהיה טוב יותר, לא בטוח בכלל, אלא מתוך השאיפה והמחויבות ליצור אפשרות לעתיד אחר גם כשחשוך. התקווה הפמיניסטית שאנחנו מדברות בה היא צורה של עקשנות מוסרית רגשית. להמשיך לדבר, לחשוף אי צדק, לסרב להשתתק, גם כשהמאבק מתיש, והוא מתיש, אלא שאנחנו לא יכולות ליפול לייאוש פוליטי. התקווה היא כיוון תודעתי, תנועה של הגוף והנפש לעבר אפשרות אחרת, גם כשהמציאות מתעקשת לסגור אותה. כי ללא תקווה אין פעולה. תקווה היא מרחב הדמיון שבין המוכר והעגום ללא ידוע. התקווה היא שמאפשרת לנו לדמיין, והדמיון הזה הוא התנאי לשינוי. תקווה היא שמאפשרת לנו ליצור יחסים חברתיים אחרים ולחתור אליהם מתוך משמעת של אמונה בשינוי. ככזאת, תקווה איננה רגש רך של תמימות נאיבית, אלא של אחריות מוסרית. להיות אופטימית פירושו להאמין שראוי להמשיך להתנגד, לדבר, לכתוב, ללמד, לאהוב,
גם כשהחושך דוחק. תקווה היא אסטרטגיה רדיקלית נגד ציניות מעקרת. תקווה היא תנאי לחירות. באטלר רואה בתקווה תוצאה של פעולה קולקטיבית, ולא של אמונה פסיכולוגית. בכתיבה המאוחרת שלה היא מדברת על תקווה שמופיעה בגוף הפוליטי, בהתכנסות של קולות מושתקים ברחוב. התקווה היא אפקט של פעולה. אני מצטטת, העובדה שאנחנו עדיין מתאספים, זו עצמה תקווה. ולא במקרה נבחר לדימוי ההזמנה שלנו פרט מתוך עבודתה של רות פתיר, מקוננות. יצירה שמציגה קהילה של נשים שנושאות קול משותף של כאב, אבל גם של עמידה, של אחווה ושל תקווה. כמו המקוננות של פתיר, גם אנחנו כאן, היום, נושאות קול קולקטיבי, קינה, מחשבה וחזון. מקהלה של נשים שאינן מוותרות על הזכות לדבר, לבכות, לנוע ולאהוב, ולהפוך את כל אלה למעשה של אור. מעשה של אופטימיות עיקשת, שהיא אולי אחת הצורות העמוקות ביותר של אומץ. אז הבוקר, כשאנחנו פותחות שנה חדשה, אני מבקשת לאחל לנו, כולנו יחד, בוקר אור. סליחה, אני לא מוזמנת ולא בתוכנית, אבל לא יכולתי להתאפק ולהיזכר במקור של המילה מגדר. אנחנו חוזרים אחורה וג'נדר, ג'נדר, ג'נדר, ובשלב מסוים אמרתי לוורדה ביקוביצקי שהייתה מזכירת הפקולטה שלנו, אולי נחשוב על שם בעברית. אז היא אומרת, תסבירי לי מה זה. לא יודע מה זה ג'נדר בכלל. והסברתי לה על רגל, כל התיאוריה שלנו על רגל אחת, מה שעכשיו אמרת כל כך נפלא. והיא אומרת לי, אוקיי, ג'נדר זה גדר ומין, ביחד זה מגדר. שמחתי מאוד על המילה הזאת, פניתי לאקדמיה ללשון, וביקשתי שיאמצו את זה. אז אמרו, לא, העברית לא סובלת שורשים מרובעים. אז אנחנו לא מרובעות, אנחנו עגולות, ויש לנו את המילה מגדר. תודה לפרופסור חנה הרצוג. ואתם רואים שחלק מהדינמיקה של האירוע הזה זה התפרצויות בלתי צפויות ומעוררות. אז אם אנחנו עוסקות במחשבה, הגות ואקטיביזם שנותן לנו תקווה ושמאפשר לנו אופטימיות בזמנים האלה, אין יותר טוב מהדוברות הנהדרות שלנו היום, הראשונה שבהם, שאין צורך להציג אותה ובכל זאת, דוקטור אורית קמיר. היא אייקון, אתם מבינות את זה, היא אייקון. היא אחת הדמויות הבולטות והחשובות בזירה הפמיניסטית, ואי אפשר להפריז בהשפעה שלה על השיח הציבורי ברשימה לא מבוטלת של סוגיות מגדריות. אז כמרצה, אני אמנה רק דבר אחד, כמרצה צעירה למשפטים במחצית שנות ה-90, היא יזמה וניסחה את החוק הישראלי למניעת הטרדה מינית שהתקבל בכנסת בשנת 1998, ומאז הקדישה שנים רבות להטמעת המהפכה הפמיניסטית שהוא חולל, וזה רק אפס קצהו, אוקיי? ספרה החדש שלכבודו אנחנו, שמו לקראת הגל הבא, פמיניזם מן היסוד, שיצא בהוצאת פרדס, הוא קורס יסוד בפמיניזם ללימוד עצמי, גם כבסיס להוראה במסגרות שונות, אבל גם בכלל, והוא מציג את הפטריארכיה, גישות פמיניסטיות בסיסיות שונות, ואת תפיסתה הפמיניסטית של קמיר, פמיניזם, כבוד אדם וחווה. דוקטור אורית קמיר, בבקשה.
אז מה בסוף, הנחשים או מדינה חופשית. חופשית עדיין. בוקר טוב, מרגש מאוד. אני רוצה להיות אופטימית וממלכתית, אבל אני מעדיפה להיות אמיתית, תסלחו לי, אין לנו מספיק זמן בשביל גם וגם. לפני 25 שנה בערך פנה אליי חגי בועז מהאוניברסיטה המשודרת ורצה לעשות מהלך מהפכני ולהכניס פמיניזם, התייחסות לנשים, לאוניברסיטה המשודרת, שזה לא שומעות, בסוף לא שומעות, לקרב את הנחשים. אוקיי, עכשיו שומעות? שומעות, אוקיי. התוצאה הייתה קורס בגלי צה"ל שעדיין קיים עד עצם היום הזה, עדיין, ואחר כך ספר בעקבותיו שאני יודעת שלרבות מכן יש אותו, קראתן אותו, למדתן ממנו. והסיבה שאני מזכירה את הספר הזה, זה היה הספר הראשון שכתבתי על פמיניזם לציבור הרחב בישראל. זו הייתה משימה מונומנטלית, להחליט מה נכנס, מה לא נכנס, איך לחלק את זה. והוא עשה עבודה נפלאה שאני שומעת עליה עד עצם היום הזה. לפני כשנה פגשתי מרצה למשפטים שאמרה לי, כן, כשיצא הספר, האיש שלי ואני, קראנו ביחד פרק, ישבנו, שברנו את הראש, למדנו, נהיינו פמיניסטים. וזה לאורך הרבה שנים ליווה אותי איפה שלא הלכתי. אמרו, קראתי את הספר שלך ופרסמתי 9 ספרים. מה זה הספר שלך? הספר שלך זה הספר שלמדו ממנו 5 עמודים פה או פרק שם, אבל הוא עשה את העבודה שלו. ולמה אני מציינת את זה? כי הספר ההוא נכתב בתחילת דרך, בהתרגשות של סלילה חדשה, ואני חלילה לא מבטלת לרגע את פעולותן של כל מי שכתבו ספרים פמיניסטיים הרבה לפני שנת 2000, אבל כספר לציבור הרחב, ולהביא את המושגים הפמיניסטיים בלי להתנצל ולהגיד יאללה נו הגיע הזמן בואו כבר נהיה פמיניסטיות. בכל זאת זה התחיל אצלנו לצערי הרב רק בשנת 2000, והמחשבה הייתה שהנה אנחנו עולות על הדרך והולכות קדימה. הספר החדש שבין השאר אותו אנחנו חוגגות היום לקראת הגל הבא, פמיניזם מן היסוד, ותודה רבה על היוזמה של פרופסור דפנה הקר ועל ההכנה והביצוע, נכתב באווירה אחרת לגמרי, למטרה אחרת לגמרי. אנחנו כבר לא בתחילת דרך. המטרה שלי עכשיו הייתה לשמור על הגחלת, שיהיה משהו שיהיה לכל אישה תחת היד, שכשלא יהיו יותר לימודי מגדר ויבטלו את הקורסים ולא תהיה יותר תוכנית ולא יהיה תקצוב וכל אחת תישאר עם עצמה, שלכל אחת יוכל להיות משהו תחת היד אם היא תסתיר אותו ותשמור והיא תוכל להיזכר. אני מצטערת, זה לא כל כך רחוק מהמציאות, זה עדיין לא כאן. ראינו מה קרה בהונגריה, שמרצות פמיניסטיות נאלצו להסתובב עם שומרי ראש ואחר כך לברוח באישון לילה ולגנוב את הגבול לאוסטריה כדי שלא יבולה להן. אנחנו לא מאוד רחוקות משם, אנחנו בדרך. ברגע שנבחרה הממשלה הנוכחית, שהמשמעות של זה הייתה ברורה לי מהרגע הראשון, אני רק אומר שזכיתי להיות ברשימה השחורה של אבי מעוז הרבה לפני שהיא התפרסמה בסוף שנת 22, ואני יכולה להגיד מניסיון שהרשימה השחורה הזאת גרמה לרוב מוסדות המדינה להפסיק להזמין אותי להופיע בפניהם הרבה שנים לפני שהם זכו בבחירות. האנשים האלה רציניים, הם עובדים, הם יודעים מה הם רוצים, הם יודעים מה הם עושים, ולכן אין לנו מנוס אלא להיות רציניות לא פחות למולם, כי לעמוד צודקות ויפות מנגד זה לא מספיק. צריך לעשות עבודה וצריך להיות נחושות. כשהממשלה הזאת עלתה לשלטון היה ברור לי שהבקלש שנחווה עכשיו יהיה בעוצמה שלא ידענו עד היום, ולא שלא ידענו עד היום, אבל זה משהו אחר וזה משהו אחר, ואנחנו באמת על מדרגה אחרת, ולצערי הרב עלולות להיות מדרגות נוספות. אז מה עושות? אז עושות 3 דברים. קודם כל מבצרות את היסודות, נכון? מחזקות את הבסיס. לחזק את הבסיס זה קודם כל לדעת מי אנחנו, מה אנחנו, מה זה פמיניזם, על מה אנחנו נלחמות, למה זה חשוב, ואיך זה צריך לבוא לידי ביטוי בכל היבט והיבט של חיינו, בכל דקה של היום. הדבר השני זה להרחיב את המעגלים.
זה לא מספיק שאנחנו כאן ממלאות אולם וממש ממש שמחות לראות אלה את אלה ומפרגנות זו לזו, זה לא מספיק. אנחנו צריכות להגיע גם לסובבים ולסובבות אותנו בדרגה הראשונה והדרגה השנייה והדרגה השלישית. אין לנו שום ברירה, כי הכוח כאן הוא במספרים. הדבר השלישי הוא להצטרף וליזום, להצטרף למה שכבר עושות וליזום דברים שבהם יש לי ערך מוסף, שבהם אני יכולה לתרום, שבהם אני אולי יכולה להוביל. והספר הזה מבחינתי היה הצירוף של שלושת הדברים האלה בתור הדבר הראשון שאני יכולה לעשות. ולכן באותה שנה שאת רובה ביליתי בהפגנות על כבישי אספלט רותחים סביב הכנסת ובגבעת רם ואיפה שזה לא יהיה, אני ירושלמית, יש עוד דבר כזה. את הזמן שלא ביליתי על האספלט הרותח ובעימותים עם סוסים מסכנים שכל הזמן ליבי יצא אליהם, אבל שמו אותם מולי. אז כשלא הייתי שם כתבתי את הספר הזה בדיוק בגלל שמבחינתי זה לבצר את היסודות, זה להזכיר לנו על מה אנחנו נלחמות, להרחיב את המעגלים, התקווה היא שזה יגיע לכמה שיותר קוראות וקוראים, ולעשות משהו שאני יודעת לעשות, שזה לכתוב פמיניזם ולנסות להביא אותו הלאה. אז הספר הזה זה המחאה שלי, או הצעד הראשון, או ההתחלה של המחאה שלי, ואני קוראת לכן לראות בו הזמנה שכל אחת תשאל את עצמה איך אני מחזקת את היסודות שלי, התשובה ברורה לקרוא את הספר, איך אני מרחיבה את המעגלים, התשובה ברורה לקנות עותקים ולחלק לחברות. יש לי כאן חברה שקנתה לא יודעת כמה עותקים וחילקה לכל חברותיה ואמרה להם, ולהעביר לנכדות ולהעביר לילדות ולשכנות, אין מה לעשות, זה מה שצריכות לעשות. יש גרסה דיגיטלית, כן. וההוצאה, הוצאת פרדס, לזכותם יאמר, הם עדיין מוכרים את זה במחיר ההיכרות, שהוא חצי מחיר, שזה מאוד יפה מצדם וכדאי לנצל את זה. ומה אני יכולה לעשות, למה אני יכולה להצטרף ומה אני יכולה ליזום. אני אומר רק בשנייה לפני שרוני תזרוק אותי, אני רואה שהיא לא מסתכלת על השעון, גם אני לא מסתכלת על... דפנה, אוקיי. אז היא תזרוק אותי, אז אני אדחוף עוד כמה, יש לי עוד 2 דקות? אז אני רק אומר שההתלבטות הייתה גדולה. הספר הזה מבחינתי הוא סוג של, אמרתי, שמירה על הגחלת, הוא סוג של מכתב בבקבוק. זה כואב לי אפילו להגיד את זה. אני שולחת אותו ואני מקווה שכל מי שתמצא את עצמה על אי בודד תשמע את קולנו ותדע לא רק מה היה אלא מה לעשות להבא. וזו שאלה גדולה, כשיש לך בקבוק ואת לא רוצה שהוא ישקע, את צריכה להחליט מה חשוב ביותר להכניס לתוכו. והתלבטתי הרבה, ומה שבסוף בחרתי זה את האלף בית של חשיבה פמיניסטית לכל סוג, לא לכל סוגיה, אבל סוגים בסיסיים רבים, כי גם הספר באמת צריך להיות כמה שיותר קצר, אותיות גדולות, ושגם יקראו אותו, חוץ מזה שהוא יהיה יפה. אז כן, אז הבאתי פמיניזם ליברלי ופמיניזם תרבותי ופמיניזם רדיקלי, מה שכולנו חושבות שאנחנו יודעות כמובן מאליו. רובנו לא באמת יודעות עד הסוף, אבל אנחנו חושבות שבגלל שפעם קראנו 3 עמודים על זה, אז צריך לדעת את זה, כי זו חשיבה פמיניסטית. זה להיות פמיניסטית. להיות פמיניסטית, כך או אחרת, זה להיות מזה, לאמץ את צורת החשיבה הזאת או הזאת או הזאת, או קצת מכל אחת מהן ותשלובת של כולן. הדבר הראוי והמומלץ ביותר לטעמי, לאמץ קצת מזה, הרבה מזה, טיפה מזה, לשנות. היום אני יותר רדיקלית, מחר אני יותר ליברלית, הכל טוב, אבל צריך להכיר את זה. ועשיתי בספר משהו שמעולם לא ניסיתי לעשות בעבר, והוא לדעתי החלק החשוב ביותר בספר, ועליו אני ממליצה. גם אם לא תקראו את הספר, אנא קראו את הפרק הזה והכריחו את כל הסובבות והסובבים אתכם לקרוא. פטריארכיה, מהי פטריארכיה? כי כשאנחנו מנסות להגיד לאנשים שאנחנו פמיניסטיות, אז הרבה פעמים מסתכלים עלינו כפי שכבר נאמר כאן, בשביל מה זה טוב, מי צריך את זה, העולם, תסתכלו על עצמכם, אתן נשים חזקות, מצליחות, אתן לא צריכות שום דבר. כדי להבין מה זה פמיניזם ולמה צריך אותו, צריך ללמוד, לראות שאנחנו עדיין חיות בפטריארכיה. המילה יכולה להפחיד, לא להפחיד זה לא משנה, אבל זה האוויר שאנחנו נושמות, זה המים שבתוכם אנחנו שחות, זה העולם שלנו עדיין.
וזה הדבר שאנחנו הרבה פעמים מדלגות מעליו, ואי אפשר לדלג מעליו, כי עד שלא ממחישים לאנשים את הפמיניזם שסביבנו, אז אין טעם לנסות לשכנע אותן להיות פמיניסטיות. ובעצם, מה זה פמיניזם? לראות את הפטריארכיה ואז ללמוד ולהבין ולרצות לפרק אותה ולשנות אותה. אז הפרק על הפטריארכיה, אני חושבת בספר הזה הוא בעצם תרומתי הגדולה ביותר, והפטריארכיה מכילה בתוכה את כל הרעות החולות, נכון? היא מכילה את האפליה, היא מכילה את ההדרה, כמובן הרעה החולה שאנחנו מאוד מאוד מרגישות אותה עכשיו, היא מכילה את האלימות נגד נשים שבישראל הבינו יותר מהר מאשר דברים אחרים. וכשלומדים פטריארכיה וכשלומדות לראות בעיניים פמיניסטיות, אז מבינות שגם רדיפת הפצ"רית שנעשית מסיבות אחרות לגמרי, היא נעשית כדי למוטט את שלטון החוק, היא נעשית כדי להכשיר פשעים נגד עצורים שלא רוצים לחקור את מה שנעשה להם, היא נעשית מסיבות שכולנו יודעות מהן, אבל זה גם רדיפה של אישה. וכשבאותו יום נרדפת הפצ"רים ומאחלים לה לתלות אותה בראש חוצות, ומואשמת היועצת המשפטית לממשלה בזה שהיא אשמה במה שעשתה הפצ"רית, ונפתח כתב אישום או חקירה, מה שזה לא היה, נגד שקמה ברסלר, אסור לנו לא לראות גם את ההיבט המגדרי. וכדי לראות את זה וכדי שלא ינפנפו אותנו ויגידו טוב את עם הרגישות שלך עוד פעם את רואה נשים בכל מקום, יש גם דברים אחרים. כן, יש גם דברים אחרים ויש גם את רדיפת הנשים הללו, וכדי לראות את זה אנחנו צריכות לחזק את היסודות של עצמנו ואחר כך להרחיב את המעגלים ולהצטרף להתנגדות. תודה רבה לכם. יש מקומות פנויים מאחורה, הנה אני אומרת את זה לאלה שמחפשים. תודה לאורית קמיר. אני חושבת שבסוף אנחנו נקרא אורית קמיר בישראל, על משקל לקרוא לוליטה בטהרן במצב הנוכחי וכזה. אני רוצה להזמין את איריס אליה כהן, משוררת, סופרת ופעילה חברתית, זוכת פרסים רבים. היא פרסמה עד עכשיו 17 ספרים למבוגרים, ילדים ופעוטות, בהם מכתוב, גלבי, דושינקה נשמה, שחרחורת, פלא פואמות ושירים. בבקשה איריס. גם אני מחפשת את דפנה בעיניים שהיא תעצור אותי אחרי 4 דקות. אני כתבתי 2 פואמות, אני אקרא היום את 2 הפואמות, כתבתי יותר פואמות אבל 2 פואמות, אחת מהן נקראת יולדות והיא מתארת בעצם את לידת ביתי הבכורה, לידה מהגיהנום, 72 שעות, ויש פה בעצם 72 בתים פחות או יותר ככה, אבל אני לא אקרא לכם את כל 72 הבתים. רק אומר שזה גם מתכתב עם האתוס הגברי של הישראלי, ואתם תבינו בהמשך. נכון, לא הייתי ילדה, אבל גם אישה לא הייתי. הייתי אפשר להגיד צעירה, גם הכרה לא הייתי. בייצתי כדת וכדין, השתחלתי, חצררתי, ריחמתי ולא על עצמי, ביקשתי להיות כמו כולן. נכון, לא הייתי ילדה, אבל גם אישה לא הייתי. הייתי כל כך צעירה וברורה. חשבתי שאין לי ברירה, ואולי לא הייתה לי. הלכתי לאן שאמרה המזכירה. נכנסתי לחדר, חיכיתי לבוא הרופא, ישבתי יפה ובשקט. קראתי את כל הכתוב בחוברת, מילאתי פרטים, את אותם הפרטים שוב ושוב. חתמתי. אחר כך פשטתי סמלה, ואז תחתונים. גם חזייה? שאלתי. הרופא, להלן הרופא, נד בראשו לשלילה. נשכבתי היכן שהורה. סד עינויים אימתני. עוד קצת. לאן? למטה. ירדתי. פיסקתי רגליים. רחב ואין צורך לצעוק. זה כואב. הרופא נד בראשו לחיוב. נכון, לא הייתי ילדה, אבל לא הייתי אישה, הייתי מדי ומאוד צעירה, גם חכמה לא הייתי, הייתי טיפשה.
תמיד היה איזה רופא, אח זוטר או פקיד או לבלר, סטודנט מתמחה, סניטר או נגר או טכנאי או זה שמדפיס מדבקות, שידע הרבה יותר טוב ממני מה עליי לעשות. מה רציתי? רציתי להיות כמו כולן. למרות שכולן השתנתה ובקושי זיהיתי אותה מקרוב. שעה 8. 5 מצביעים נכנסים אל החדר. הראשון מפקד מחלקה. במקום ראשונים את רואה דאגה עמוקה. השני על תקן הסגן דווקא מחייך. לוקח לך זמן להבין, לא אלייך אלא לאחות המתוקה שבדיוק הוזעקה. השלישי, סגן הסגן, ניצב בפינה כמו פיזה, נטוי, מת לנפול על צידו. את פוחדת, גם את לא הכי יציבה, ומולך מזרים, הקירות, חששות ואימה, רפאי התקרה, מחבירים כאור ניאון לבן, אבל את שוכבת. חצי נחמה. הרביעי, צווארו מטלטל כיונה. מעניין במסירות כלעומת סגן הסגן, מה הם אומרים לך את לא מבינה. ושוב מעלייך שיחה, רסיסי משפטים, נשורת מילים מכסה את ההר שמכביד על בטנך, נטולת הבגדים, טבורך מאדים כלא הגש, ועוד רגע תהיה התפרצות. אם לשפוט על פני החשש על פניהם, את עומדת למות. היה חמישי, טיפוס מנומנם, כנראה המרדים. הרופא תנשמי, המרדים תנשמי, סליחה. הרופא תרגעי, המרדים תנשמי, ואת מבקשת, אפשר לפחות לפתוח חלון? אין חלון, הוא אומר, רק וילון. אז וילון? לא, אי אפשר, הוא ליופי. אבל הוא כל כך מכוער. הרופא תרגעי, המרדים תנשמי, האחות מחזיקה מלקחיים כאילו תינוק זה בורקס. חם לי, תפסיקי לזוז, כואב לי, את זזה. איפה אמא שלי? היא בחוץ. הרופא תרגעי, המרדים תנשמי, כואב לי, תפסיקי לצעוק, חם לי, קשה לי לנשום. אבל לדבר לא קשה לך. פה צריך טם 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 טם. היה אז בוקר היום הרביעי למלחמה, האופק התפצל להרבה אופקים קטנים, שמיים נדבקו אל החלון כמו פשקרוויל של אלוהים. הייתי בעיצומו של הקרב על התינוקת, השתוללתי שם כמו לביאה תלושת גורים. זו הייתה לביאה בלתי רגילה. ב8:30 ראיתי כוכבים שחורים מעל ראשי, על הקירות מזמזמים זבובים. נזכרתי איך אבי היה צולף בהם בזנב מגבת. לצירים את השיטה, קודם הם תקפו מאחור, אחר כך ירו צרור, אחר כך נחו. אז בין צרור לצרור ניסיתי לנשום, אבל לא תמיד זכרתי מאיפה נושמים. פתאום השתתקו לי החצוצרות. הפסקתי לצרוח. חששתי שגם השחלות לא יחזיקו מעמד. מישהו היה צריך לקחת אותי לניתוח, אבל לא היה לי זמן לשאול מי מתנדב. ב9:30 ראיתי מלאכים כחושים חותרים מולי, מתבוננים בי ברהבתנות כמו להקת קרישים שלא אכלה שנים. נשארנו רק אני ואני. עליתי מעצמי בכוח של 2 פלוגות עד שגם התעלה נקראה. שכבתי גמורה, לא ידעתי היכן האחרים. הקשר עם הרופא ניתק עוד בתחילת הקרב. ב10:20 ראיתי עוד רופא יורד אליי כמו משה מהר סיני. אני הייתי עגל הזהב. דחפתי בפעם האחרונה והתרחקתי כמו שיכולתי לפני שאתנפץ. היו לי 4 שניות לתמרן. ידעתי שנעלם לתינוק את הדופק, אבל לא ידעתי אם עפתי מההדף, אבל באותו רגע חשבתי שזה הסוף. מול 2 רופאים מבוהלים ודווי תקרת בית החולים, אמי אומרת תהילים על ביתה היולדת. תודה רבה. תודה עצומה לאיריס אליה כהן שהביאה לנו את הגוף וסיפרה לנו על ההתמודדות שלו עם הפטריארכיה, עם המבט של הפטריארכיה, עם הנרטיבים של הפטריארכיה ועם המוזיקה של הפטריארכיה. והיא עוד תחשוב, she'll be back. אני רוצה להזמין את פרופסור יופי תירוש מהפקולטה למשפטים כאן באוניברסיטה שלנו.
והיא כמובן פעילה ציבורית ותיקה ועקבית, זאת אומרת, היא לא רק באקדמיה, כמו שהיא אומרת על עצמה, היא בשוחות. היא ממש בשוחות. והיא מתעקשת על ניסוח חזון מאוזן בישראל, במתח שבין זכויות דתיות לשוויון מגדרי. המחקרים שלה עוסקים במשפט ותרבות, בגוף במשפט ובשוויון ואיסור אפליה. הספר החדש שלה, שלכבודו אנחנו כאן, הופרדנו כך, מורה נבוכים להפרדה מגדרית. בספר הזה היא מנסחת את המסגרת הרעיונית שדרכה היא מציעה להבין את הסוגיה הרוכשת של הפרדה מגדרית. והיא מעניקה לנו הן עובדות והן היסטוריה והן אוצר מילים חיוני. אז הספר הזה יצא בהוצאת קרן ברל כצנלסון בעקבות פרוץ ההפיכה המשטרית לחיינו. פרופסור יופי תירוש, בבקשה. רגע לפני היקיצה הבוקר היה לי חלום שכל כך הלם בי עד שהחלטתי לשנות את... מה קורה? כן, לא, הם ממש קשים. החלטתי לשנות את פתיחת דבריי הבוקר. חלמתי שצה"ל מחייב חיילות וקצינות לדווח על ימי המחזור החודשי שלהם. למה? אין לי מושג. הרי אין קושי הלכתי בסמיכות לאישה שאיננה אשתך, גם אם היא בתקופת הווסת. ואז עלה בי הקול של פרופסור המחשבה הראשונה שלי הייתה שאני צריכה לדבר על החלום של זה עם הפסיכולוג שלי. ואז עלה בי הקול של פרופסור אווה אילוז שלימדה אותנו שלעיתים הפסיכולוגיה איננה המסגרת הנכונה להסבר האמיתי. עלינו לפנות אל הפוליטי, אל הסוציולוגיה, התרבות, הכלכלה והמשפט בשביל להבין. נדמה לי שבדברים הבאים שאותם כבר כן תכננתי מראש לומר, יימצאו הרמזים לחלום שלי. לפני כשבועיים אושרה בוועדת השרים לענייני חקיקה הצעת החוק להגשמת הזהות היהודית במרחב הציבורי, המוכר כחוק המזוזות. החוק קובע בין השאר איסור על הפרעה להנחת תפילין או לתפילה במרחב הציבורי. התפילה תהיה על פי מנהג המקום. על המבקש להתפלל במקום שאינו בית תפילה להוכיח שהוא מתפלל לפי מסורת שמועצת הרבנות הראשית תאשר שאכן קיימת ביהדות. החוק לא רק מגדיל את אחיזתה של הדת במרחב הציבורי, אלא מעניק עדיפות לדת אחת, היהודית. מדינה שמשנה את האיזון בין דת למדינה ומתיימרת להיות דמוקרטית חייבת להכיר בצרכים מקבילים של מוסלמים, נוצרים ודרוזים בישראל. וזהו לא רק חוק שמחזק את הדת היהודית, אלא את היהדות בגרסתה השמרנית והפטריארכלית ביותר. אף שהנחת תפילין לנשים מותרת על פי הפרשניות המחמירות להלכה, על פי החוק הזה אישה לא תוכל להניח תפילין במרחב הציבורי, וספק רב אם תפילה פומבית תוכל להתקיים בלא הפרדה מגדרית או בהובלת חזנית, כי הרבנות מפרשת זאת כמנוגד להלכה. על מנהל מקום או מוסד שיפר את חובתו להגן על המתפללים יושתו לפי הצעת החוק סנקציות אזרחיות ופליליות, ושר המשפטים רשאי לפטרו ללא שימוע. כמה זמן יעבור עד שמאן דהוא יטען שזו הפרעה לדוכן התפילין בבית הספר בזמן שילדות משחקות כדורסל במגרש מול העיניים שלהם? כמה זמן יעבור עד שנשים לא צנועות שהולכות ליד דוכן חב"ד בכניסה לקניון יוגדרו כמפריעות להנחת התפילין? ביום שלישי האחרון תמכו החרדים בהצבעה על חוק לשליטה בתקשורת בתמורה לאישור בקריאה ראשונה של החוק שיקנה לבתי הדין הרבניים סמכות לשמש כבוררים בסכסוכים אזרחיים. זהו חוק שיחזק את החלשים עוד יותר, בדרך כלל החלשות, ויחזק את החזקים. הנשים שיעמדו מול דיינים גברים דתיים רחוקים מעולמם, שיכריעו על פי דינים והלכות שעוצבו רק על ידי גברים במשך מאות שנים. החוק שמקדמת חברת הכנסת לימור סון הר מלך שהרחיב את ההפרדה המגדרית באקדמיה גם לתואר שני ולדוקטורט עומד לפני קריאה שנייה ושלישית. ביום שישי לפני שבוע התנוססה מודעת רבע עמוד בעמוד הראשון של אלון בית כנסת עולם קטן. בנות ישראל יקרות,
בזכות נשים צדקניות יגאל עם ישראל, שחז"ל לימדונו שגם בעת קושי לא נמנעו מפרייה ורבייה. מניעת הריון בכל צורה היא אחד האיסורים הכי חמורים. באותו שבוע הופץ ונתלה במקוואות ביוזמת עמותה שגייסה חתימות רבנים פסק הלכה של הרב הראשי הספרדי, שעל פיה מניעת הריון אינו דבר המותר על פי ההלכה, אלא במקרים של צורך רפואי אמיתי ובאישור רב מוסמך. לצד עוד אינדיקציות שאין לי פנאי לפרטן כרגע, אני מבינה לאחרונה שעליי לעדכן את הניתוח שלי את מצב השוויון המגדרי בישראל. עד הזמן האחרון חשבתי שבישראל הדיכוי של נשים, שהוא אמצעי ראשי של אוטוקרטים ולעיתים קרובות כמו אצלנו נעשה בשם גרסה שמרנית של הדת, לא התרחש בזירת הפריון, וזה בגלל שהיהדות היא הרבה יותר הומניסטית ושוויונית מהנצרות הקתולית והאבנגליסטית ביחס שלה אל האם. היא מייחסת משקל לחיים שלהם, לבריאות שלהם, היא לא מתייחסת אל העובר בתור בעל אישיות משפטית, בתור בן אנוש, ולכן אני חזיתי שבישראל הדברים, השליטה בנשים תהיה בזירת ההפרדה המגדרית בליווי החמרת השליטה בנשים דרך ענייני המעמד האישי. אני מקווה שאני טועה בחשש שגופים פונדמנטליסטים מתחילים לכוון גם לזירת הפריון, אבל מה אני אגיד לכם, פתחתי השבוע קובץ במחשב להתחלת מעקב אחרי הנושא למרבה הצער. אז בחזרה לחלום שלי, אם אין בעיה הלכתית בסמיכות בין נשים לגברים כשהם במחזור, אם הם לא נשואים להם, למה לעזאזל חלמתי משהו כזה? בבוקר תוך כדי התכוננות ליציאה מהבית שיחקתי בלהיות מרגרט אטווד, קטונתי, והתחלתי לדמיין השלכות אפשריות. אולי קצינות נשואות שעכשיו אנחנו יודעים מתי המחזור שלהן יקבלו חופשה בימים הפוריים כדי להרבות ילדים בעם ישראל, ואולי הדיווח על המחזור החודשי יאפשר לעקוב מי מהחיילות נכנסה להיריון. היא לא דיווחה כבר 1.5 חודשים. ואולי חובת הדיווח תוביל לתקנות חדשות על מה מותר ומה אסור לחיילות לעשות בזמן המחזור החודשי. אולי הן יקבלו פטור מנסיעת מסעות כבדים או ממסע קומטה. אלה לא רעיונות פסולים כשלעצמם ונושא לדיון בהשלכות ובמשמעויות בשיעור בקורס במגדר, אבל הדיון הזה יצטרך לכלול לצד החשיבות של התאמות לגוף הנשי, לצרכיו ולקצב שלו, גם הכרה במחיר של לשים נשים בכלוב מוזהב כראויות להגנה. צריך יהיה להקפיד שההגנה כאן היא עליהן, על כבוד האדם שלהן ועל חירותן, ולא על הרחם היהודי. אבל חברות, לא באתי לבאס. אני מאמינה שהשבר העמוק שאנחנו מצויות ומצויים בו בהרבה מישורים אחרים, אבל גם במישור מצבנו כנשים, יכול להצמיח ניצני שינוי שיגדלו לפרחים, פירות ועצים מלבלבים. אז בדרכה של דוקטור קמיר אני אסיים את דבריי במה אנחנו יכולות לעשות. אנחנו יכולות לפעול יחד. עלינו להכיר בכך שאנחנו גוש משמעותי ומשפיע, גם אלקטורלית וגם חברתית ותרבותית. רוב המורים בבתי הספר בישראל הן מורות. ברוב משקי הבית בישראל, ואת המורות אני אומרת בתור מי שבן זוגה הוא מורה בתיכון, אוקיי? ברוב משקי הבית בישראל האימהות הן ההורה המטפל העיקרי. אנחנו מחנכות את הילדים גם בבית הספר וגם בבית. אנחנו מחזיקות את כלכלת השירותים ומרכזיות גם במערכות אחרות כמו המערכת הפיננסית, מערכת הרווחה ומערכת המשפט. בכל תפקיד וזירה שבה אנו פועלות, משולחן הדירקטוריון ועד קבוצת הוואטסאפ של ההורים או ארוחת השישי אצל סבא וסבתא, עלינו להשמיע את קולנו ולהתעקש על מקומנו ועל שוויוננו. ואנחנו צריכות לגייס את הגברים שאוהבים אותנו ושותפים עקרונית למחויבות לשוויוננו, ואם הם לא מבינים עד הסוף את המשמעויות של המחויבות הזאת, אז עלינו להסביר להם את החוויות והעמדות שלנו בסבלנות אך בעיקשות. פרופסור דפנה הקר הובילה את הקו הזה בישראל לראשונה, דומני. המאבק לשוויון לא יכול ולא צריך להתקיים בלי הגברים. ועכשיו אני אגיד משהו שישמע כמו סתירה, אבל למעשה הוא לא פרדוקסלי. אנחנו צריכות להכיר בכך שהזהות שלנו כנשים היא זהות קבוצתית ראשונה במעלה מבין שלל הזהויות שלנו.
כן, אנחנו גם בנות לאום ודת מסוימים, ויש לנו מצב משפחתי ונטייה מינית שמגדירים אותנו, ועמדות פוליטיות ומומחיות מקצועית ותחביבים. אבל בהקשרים שפרסתי הבוקר, במלחמה נגד נשים שמתרחשת בישראל היום, אנחנו צריכות לחשוב ולפעול קודם כל כנשים. אני מהרהרת לאחרונה בחידוש הפרקטיקה של הגל השני משנות ה-70 של קבוצות העלאת תודעה, שזה בעצם סוג של מה שאנחנו עושות כאן הבוקר, ואפשר לעשות את זה בעוד דרכים יותר אינטימיות. זאת תפיסה קתרין מקינונית מרקסיסטית שקוראת לנשים לתפוס את עצמם כמדוכאות על ידי גברים בהקשרים מסוימים. אנחנו צריכות לדחות מכל וכון את הגזלייטינג שמנסה לספר לנו שלזוז ממקומנו במטוס או ברכבת זה פשוט עניין של נימוס, התחשבות ודרך ארץ. לא. אולי זה היה עניין של נימוס בשנת 1980. היום זה עניין פוליטי. זה עניין של שימור והעמקת יחסי הכוח הלא מאוזנים בין גברים לנשים. זו שאלה של הזכות הבסיסית של נשים להיות נוכחות ולהתהלך במרחב בלא הפרעה, אם לא גרמו נזק לאיש. ואנחנו צריכות להיכנס בכל הכוח לזירות של הבנים, להגדיל את נוכחותנו באקדמיה, באומנות, בעסקים או בתקשורת, להיכנס לשירות הציבורי ולפוליטיקה המוניציפלית והארצית, לא להצביע למפלגות שאין בהם שוויון מגדרי, ואני מרימה פה ליעל יחיאלי מ-50-50 במיזם הנהדר שלה, ולדרוש זאת כעת לפני הבחירות מראשי המפלגות שבהם אנחנו שוקלות לתמוך. אז למה התפיסה המרקסיסטית של יחסי גברים נשים איננה סותרת את השותפות והמחויבות עם גברים? כי כפי שיש בעלי הון שתורמים סכומים משמעותיים ושותפים למאמצים לקידום צדק כלכלי ולהפחתת העוול שבשיטה הקפיטליסטית והניאו-ליברלית, כך גם יש גברים שיכולים להשתמש בכוחם כדי לצמצם את פערי הכוח בין המינים. כך למשל, כשמזכיר המדינה מרקו רוביו ביקר לאחרונה בישראל, העיתונאיות שסיקרו את ביקורו בכותל המערבי הועפו החוצה מחמת מינן. על העיתונאים הגברים היה להפסיק לסרב לחדש את הסיקור עד שהמיטות שלהם יוכלו להיכנס בחזרה, וזה לא קרה למרבה הצער. ומילה לסיום, בדבריי הבוקר התמקדתי בסכנות הנוכחיות המיידיות שמציבה הממשלה שהכריזה מלחמה על אופייה הדמוקרטי והליברלי של ישראל על נשים, והיא משתמשת בדת כדי להגדיל את שליטתה. אבל גם אם הממשלה שתקום פה אחרי הבחירות תהיה ממשלת שינוי 2.0, ממשלה שמחויבת לדמוקרטיה, האתגר שלנו יהיה להבהיר לה ששום דבר לא יכול להצדיק הפרדה מגדרית ופשרות אחרות על שוויונן של נשים. לא שילוב חרדים בתעסוקה ובצבא, ולא רעיונות מצודדים של סובלנות תרבותית. זה היה הטעם העיקרי לכתיבת הספר. כרגע חברות, השותפים היחידים שאני רואה מניסיוני שניתן לסמוך עליהם שיבינו זאת מבין ראשי המפלגות הם יאיר גולן, אביגדור ליברמן ואיימן עודה. העולם מורכב, אבל בסוף עלינו לזכור שהוא מבוסס על עקרונות מוסריים מובהקים ופשוטים. תודה רבה. תודה עצומה ליופי תירוש על הדברים המעוררים שלה. אני ישר רוצה לצאת לרחוב עם דגל. הדוברת הבאה שלנו היא נטלי בראון, בימאית קולנוע וראש מסלול התואר השני המעשי של בית הספר לקולנוע כאן באוניברסיטת תל אביב. היא בימאית פוליטית מאוד. הסרטים הדוקומנטריים שהיא ביימה, ואני בטוחה שראיתם, ואם לא אז לכו לראות, זה מטמורפוזה, טליין, ושוטינג שזכה עכשיו בפרס חבר השופטים בדוק אביב. הסרט שלכבודו הזמנו אותה לדבר הוא חמצן. הנה, את רואה פה אני לוקחת את הזמן, כי סוף סוף זה משהו שאני מבינה בו, משהו. אני יושבת באקדמיה לקולנוע ואני יכולה להצביע על הסרטים, אתם יודעים, בקטגוריות השונות, כולל הסרט ייבחר להתמודד כסרט הזר באוסקר. כל ההצבעות שלי הלכו על חמצן, ולא הצלחתי, לצערי, אבל אני חושבת שהוא היה הסרט הכי טוב השנה, והוא סרט ממש, והוא סרט טוב מאוד, בלי שום קשר להשנה, הוא סרט טוב מאוד. במרכזו, הנה אני גונבת לך 2 דקות, אני פשוט נורא אוהבת את הסרט.
במרכזו עומדת דנה איבגי, שהיא גיבורת הסרט, אימא שמבקשת למנוע מבנה לשוב להילחם בעזה, מתוך אהבה גדולה וחרדה עמוקה לחייו, אבל היא גם בת לאב שהוא גיבור ישראל והלום קרב. וכך, לראשונה לדעתי בקולנוע הישראלי, סיפור המלחמה מסופר מנקודת התצפית של האישה כבת וכאם על הגברים הלוחמים. והסרט מטעין באופן פוליטי את העמדה הזאת, לא כסיפור פרטי בלבד, אלא כעמדה מוסרית ואנושית של התנגדות. ועבורי הוא גם מצטלב עם התפקיד שנתנה על עצמה בשנתיים האחרונות עינב צנגאוקר, ובשני ההקשרים, אני לא יכולה להגיד את השם שלה בלי להרגיש שהדמעות מציפות אותי, ובשני המקרים של המציאות ושל הבדיון, הביטוי קולה של אימא מקבל משמעות חדשה ונוקבת, ומזכיר לנו שהמלחמה מתרחשת גם בתוך הבתים ובתוך הגוף, ושדווקא מתוך המקום הזה נולדת הקריאה לחיים. אז נטלי בראון, בבקשה. אני מפטרת מהנחשים. בוקר טוב, איזה כיף להיות כאן. זה באמת בועה של בית בתוך כל השכלה שאנחנו חיות בתוכו. ורוני, תודה, אני אקח אותך איתי כל פעם שאני צריכה לדבר על הסרט. אז ככה, גם אני חושבת שהסרט שלי מתכתב עם החלום שלך, יופי. אפרופו אפרופו השליטה ברחם ולצורך מה השליטה ברחם, כן, לגדל לנו פה חיילים. אז ככה, אני גם השנה ראו אור שני סרטים שלי. הראשון הוא סרט יהודי ששמו הוא שוטינג, והוא הוקרן לראשונה בדוק אביב, ושודר אתמול בערב, עלה ב-yes דוקו, אז למי שיש yes הוא נמצא שם ואתן מוזמנות לצפות בו. והשני הוא חמצן, שעליו אני באמת ארחיב היום. חמצן עלה לראשונה, עשה את הפרמיירה שלו בפסטיבל ירושלים ביולי, ויוצא להקרנות מסחריות בכל הארץ בסוף דצמבר, אז תזכרו אותו ותלכו לראות אותו. אני רוצה לפני שאני אדבר להראות לכם 2 דקות של טריילר כדי שיהיה לנו בסיס ויזואלי ורגשי. אז הנה אני אעשה לעשות את זה. עכשיו, איך עושים פה? כן, איך אני מגיעה פה? כמעט צהריים כבר בקולה של אמא בגלי צה"ל. מצטרפת אלינו עכשיו ענת שחר, אמו של עידו, שמשרת בסיירת גולני. שלום ענת. מה שלומך בימים קשים אלה, ענת? ישנת הלילה? לא. אני לא חושבת שיש אמא עם חייל בצפון שישנה הלילה. עוד תצבע נתינה. רק עוד קצת. עידו שלך בכלל היה אמור להשתחרר. הוא שיקר לי. תכלס ככה גידלנו אותו. לא גידלנו אותו, אבא. אני גידלתי אותו. בלגן שם, יאללה. השטח חם. מתים להיכנס. מתים להיכנס? 3 שנים הם משחקים, עכשיו סוף סוף זה הדבר האמיתי. כרטיסי טיסה. לנסוע עם תמר. קח את זה ותיסעו עכשיו. תקשיבו, אמא שלי יכולה לעשות בשבילי הכל. מלחמה זה לא גורל. אם עדיין צריך ללכת. הכל! חוזר לבסיס. שם היחידה שלי ושם אני צריך להיות. הם נכנסים, תוציא לי אותו. הוא לא רוצה. הוא לא רוצה? אתה לא רוצה, מתאים לך שהנכד שלך ילך בלבנון, נכון? אמא, נו די, רבאק, די, את לא נותן לי לנשום, אמא, נו! אני מחפשת את עידו שחר! שתחש, מה את לא מבינה? זה מסוכן, מה יש לך? לכי! אני אמא שלו! זה הריקו התקף חרדה.
אין לנו עדיין תמונה ברורה ומלאה של מה שקורה בתוך הלחימה הזאת, אנחנו שומעים שיש חשד לחטוף. טוב, 2 דקות, תבואו לראות את כל הסרט. כן, מיקי זוהר, הוא לא רואה את הסרט, הוא לא רואה סרטים בגדול, אבל הוא לא מת עליו בלי לראות אותו. אז ככה, הרעיון לכתוב את חמצן נולד לפני 11 שנה, בזמן מבצע צוק איתן בעזה. הבן שלי היה אז בין כזה 5:30, 5:45, ממש רגע לפני כיתה א', וזאת הייתה בעצם הפעם הראשונה שהייתי צריכה לתווך לו מציאות של חיילים ושל מלחמה, כי אח של החבר הכי טוב שלו נהרג בעזה. וסיפרתי לו וטיווחתי ככל יכולתי, ואז הוא הקשיב והוא אמר לי משפט שממש פילח לי את המחשבה. הוא כזה הרגיע אותי, הוא אמר לי, אל תדאגי אימוש, אני רץ נורא מהר, אז כשאני אהיה חייל אני ארוץ בין הכדורים ואני לא אמות. ואני הקשבתי לפצפון הזה, אומר, כאילו יודע כבר בוודאות, לא הייתי צריכה לתווך שום דבר, כן? הוא כבר יודע לאן הוא הולך, הכל ברור לו, הוא לפני כיתה א' ועתידו פרוס לפניו, הוא ירוץ בין הכדורים. והמשפט הזה הטריף אותי, והוא התחיל להתניע איזושהי חרדה, ומה שאני עושה כשאני בחרדה, אני ממציאה לעצמי סיפורים כדי להרגיע את עצמי, אני הפכתי את זה למקצוע, לא לפרנסה אבל למקצוע, והתחלתי לספר איזשהו סיפור אחר, ובזמן שאני מספרת לעצמי את הסיפור הזה פניתי לספרות ולקולנוע גם כדי לחפש לי את האמא הזאתי, את הדמות הזאת של האמא שמורדת באתוס הישראלי ושמסרבת, והיה מאוד מאוד קשה למצוא אותו. יש כמובן את אורלי קסטל בלום בדולי סיטי, ויש כמה סיפורים קצרים של יהודית הנדל. שנים אחר כך גם דנה אולמרט כתבה על זה ספר מחקר נהדר, כחומה המודנה, בטח חלקכם קראתם אותו. אבל כמעט ואין דמויות של אמהות כאלה שהן אמהות מורדות. יש את אישה בורחת מבשורה של גרוסמן, אבל גם שם האמא היא לא פועלת לשנות את הבשורה, היא פשוט בורחת כדי שידפקו לה בדלת, היא לא תפתח אותה. וגם בקולנוע יצא, אם ראיתם את פוקסטרוט של שמוליק מעוז, שיצא ב-2017 נדמה לי, הסרט נפתח כשדופקים למשפחה מסוימת על הדלת והאימא פותחת את הדלת, השחקנית שרה אדלר. הדבר הראשון שהחיילת והחייל שבאים לבשר אומרים לה, הם רואים אותה כמעט כאילו מבשרים לה את הבשורה והיא נשמתה פורחת מן הסתם, ואז הם מזריקים לה זריקת הרגעה, ובעצם האימא הולכת לישון כל הסרט. אנחנו חווים את הסרט דרך מערכת היחסים בין האבא והבן, ליאור אשכנזי ובנו, ואחרי שכבר הבן מת, לא משנה, אני הורס לכם קצת את הסרט, הדמות של האימא מתעוררת. אז את האימא הזאת שמרדימים אותה, אני רציתי להעיר, ולא רק להעיר אותה, את הדמות המאוד פרטית וספציפית הזאת שכתבתי, אלא דרכה באמת את כל האימהות בארץ. זה סרט שממש נכתב לכאן, לישראל. אני התחלתי לשאול את עצמי, מה התפקיד שלי כמי
מביאה חיים לעולם, ואיך אפשר להמשיך להגן על הילדים. איפה עובר הגבול בין אהבה ומסירות עזה לבין סימביוזה, חרדה וסירוב להיפרד. המסע של ענת שמגלמת אותה דנה איבגי הוא כפול. המסע החיצוני מתרחש במישור הלאומי, ענת הופכת מאם ישראלית נורמטיבית שמקבלת את הדין ושולחת את בנה למלחמה, לאמא שנלחמת בגזירת הגורל ומשנה אותה. המסע הפנימי מתרחש במרחב הפסיכולוגי והאוניברסלי, שבו ענת משתנה מאמא שכרוכה אחרי הבן שלה, לאמא שמבינה שהיא חייבת להיפרד ממנו כדי לשחרר אותו. אני החלטתי לעשות שימוש בתוכנית רדיו אמיתית ופופולרית בגלי צה"ל, ששמה הוא קולה של אמא. אתם מכירות את התוכנית? אתן יודעות שעד היום היא קיימת למעלה מ-40 שנה, ועד היום זו התוכנית הכי פופולרית עם הרייטינג הכי גבוה בגלי צה"ל. כל יום שישי ב-12 מרימים לאימהות של חיילים קרביים. זה כאילו, זאת מהות התוכנית. אני פניתי לנעמי רביע, שהיא המנחה המיתולוגית של התוכנית, והיא משתתפת גם בחמצן, למרות שחמצן עושה היפוך מאוד מאוד משמעותי בקולה של האימא. הדבר שאני ניסיתי לעשות מבחינה אומנותית הוא, יש לי 2 דקות ויש לי עוד טריילר. טוב, אז אני רצה, אני מדלגת. אני רוצה לספר לכם עוד איזה משהו, איך האומנות קורית, איך הדברים המשונים האלה קורים. עבדתי המון שנים על חמצן. אמרתי לכם, התחלתי לכתוב אותו כאילו בצוק איתן, זה 11 שנה, המון שנים. חלק מהזמן זה שכתובים אינסופיים, ברוב הזמן הולך על שנור, לחפש כסף, שזה עבודה מזעזעת. בתוך תהליך השנור הזה צריך לעשות הרבה מאוד דברים, כמו לעמוד, לעשות פרזנטציות, והייתי צריכה גם לצלם סצנה אחת קצרה כדי להראות על מה הסרט. ורציתי לצלם איזשהו דיאלוג בין האמא לבן כשהבן במדים, והייתי צריכה נשק M16 מקוצר. הפרופס במחסן ציוד המרכזי בתל אביב, הכל יצא לאיזושהי סדרה, ואמרו לי שיש איזשהו מחסן פרופס אצל מישהו, משהו קטן מחוץ לעיר, שיכול להיות שיש לו שם את הנשק. ואז נסעתי לילה לפני הצילומים למקום הזה, ואני מגיעה לשכונה פסטורלית ושקטה בלילה, באיזה 10 בלילה, דופקת בדלת, פותח לי איש בין למעלה מ-80, וזה נראה לי שטעיתי לגמרי בכתובת, ואני מתחילה להתנצל, ואז הוא אומר לי, את בשביל ה-M16? ואני אומרת לו, כן, ואני נכנסת, והכל נראה לי סביר, נורמטיבי, אשתו יושבת ורואה חדשות, והכל נראה רגיל, ואני לא מבינה, אני יודעת איך נראים מחסני פרופס, אנגרים ענקיים באזורי תעשייה, ואז הוא, אחרי שהוא מכין לי תה, הכל לוקח זמן, אני הולכת אחריו, הוא יורד לאט לאט למרתף, פותח לאט לאט איזושהי דלת של כספת, ואני נכנסת אחריו לחדר שהוא כולו מפוצץ בנשקים. ברגע הזה כבר יש לי איזה שריר שנקרא שריר דוקומנטרי, שאני כאילו מתחיל לרעוד ולפעום. ואני אומרת לעצמי, מה אני טורחת בכלל לעשות סרטים עלילתיים, כשבמדינה הזאת, כאילו כל אבן שמרימים, יש טרפת אחרת. בקיצור, אני נשארתי שם איתו ועם מרגלית אשתו, עד איזה 2 בלילה, הם סיפרו לי את סיפור חייהם, וככה נולד הסרט שוטינג, הסרט הנוסף שעשיתי, שגם הוא יצא השנה. אני אסיים את השיחה הזאת, כי דפנה פה הולכת להרוג אותי, עם הטריילר של שוטינג, ואני רק רוצה לומר שהסרט הזה הסרט שוטינג עוסק ביחסים בין הקולנוע הישראלי למלחמה ולמיליטריזם. זה סרט על גברים שעושים מלחמה ועל גברים שעושים קולנוע מנקודת מבט של אישה, אימא ובמאית. אז הנה שוטינג. הכל יהיה בסדר.
אני רוצה גם להגיד רגע עוד משהו לפני, תשמעו, נורא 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 קשה לקולנוע לשרוד בארץ, זאת אומרת ברגע שהוא יוצא, שסרט יוצא, מאוד קשה לו להחזיק בבתי הקולנוע. אז כשחמצן יצא בסוף, הוא יצא בקריסמס, בסוף שבוע של קריסמס, 25 לדצמבר. הסוף שבוע הראשון, אני לא חושבת שאתם יודעים את זה, כי זה הסוף שבוע הראשון וכמה אנשים רואים את הסרט בסוף השבוע הראשון, קובע את עתידו. אז אני ממש מבקשת מכם, אתם כאילו לא יודעת, הבית, תלכו לסרט ותכתבו, אם תאהבו, כן? כי תכתבו רק דברים טובים, אבל תלכו לסרט ותכתבו עליו באיפה שאתם נמצאות ברשתות החברתיות, כדי שיהיו לו חיים. אז והנה שוטינג. שמעתי שכולם מצולמים מזמן המלחמה, כולם מירושלים. אבל אצלי בגולן, זה המקום הכי יפה שכבשנו. אין לנו שום תיעוד מהקרבות שעשינו שם. אני אומר, אתה יודע מה? תן לי את כל הכוחות, ואני משחזר לך את כל המלחמה. סוף שבוע האחרון הגיע לו מידע שמדבר על בחור, בן אדם פליליסט בגדול. אמרתי לו, מה אתה מצלם לי בתוך הבית? מי אתה? אין לך שום דבר בבית שלא חוקי. סף! אמי לי חבתי סלאח, זרעו ג'וה. קואל יעני לקי והימה. פעם הראשונה שאני ראיתי בחיים שלי סטנט, מרגע זה התאהבתי. ואז החלטתי להיכנס לקולנוע. כל מה שתלוי פה זה אמיתי, או שהכל רפליקות? הכל רפליקות. קולנוע זה שיגעון. את לא היית עושה הכל בשביל סצנה טובה. תודה גדולה לנטלי בראון. אומנות זה החיים, אתם מבינים את זה, זה אין... ובמעבר הגיוני ועצוב גם יחד. אני רוצה להזמין את נוגה פרידמן, שהיא בוגרת התוכנית ללימודי נשים ומגדר כאן אצלנו, ויוצרת הסרט שום דבר לא בסדר, ששודר בכאן 11, וגם מחברת הספרים גוף ראשון רבים וימים כקלקולם, שיש מצב שהיינו צריכים לקרוא לבוקר הזה ימים כקלקולם. זאת אומרת, גם ימים כקלקולם וגם רואות אור, כי זה הולך ביחד. שני הספרים האלה יצאו השנה, וגם עובדת על אלבום בכורה של שירים שהיא כתבה, היא הלחינה יחד עם דניאל סלמון ושרה, שממש עומד לצאת בקרוב. מבול היצירה הזה הוא תוצר ישיר של העובדה שבשביעי לעשירי היא איבדה את אהובה ואב ילדיה, עידו רוזנטל, שהיה לוחם שלדג בקבע. עד אז היא כתבה דוקטורט על אמצעי מניעה קבועים באוניברסיטת בן גוריון בהנחייתן של פרופסור יעל שילוני דולב ופרופסור דפנה אקר. אבל היום היא בעצם על הטיקט האחר. נוגה פרידמן, בבקשה. מה אני רוצה להגיד? מה אני רוצה להגיד דווקא לכן? דווקא היום? דווקא כאן? דווקא להגיד? אולי דווקא לשיר? מה אני רוצה? למה דווקא אני? וואלק לא יודעת. אני לא באמת יודעת מה אני אומרת רוב הזמן. אבל מה שגיליתי אחרי שעידו נהרג זה שזה גם לא כזה משנה. אני לא חייבת להבין בדיוק מה יש לי להגיד בשביל שזה יתחבר לאנשים לאיפשהו. קצת כמו בציטוט שאני מאוד אוהבת של קליפורד גירץ, שלא חייבות לדעת הכל כדי להבין משהו. וכתבו עליי ואומרים עליי כל מיני דברים על איך נולדתי מחדש מהאסון הזה. ויש בזה משהו ככלל כי מוות ולידה הם אירועים כל כך דומים בכל כך הרבה רמות שאין לנו שום כלים לתפוס. אבל זה גם בתכלס לא נכון. כי מי שכאן למדה איתי יודעת שאני אותה נוגה של תמיד. בסוף, בראייה קרה מה שעברתי,
איך שאני רואה את זה עכשיו, זו הסבת מקצוע. הפכתי להיות חלק מתעשיית השכול, שהיא תעשייה משגשגת בימים אלה, ואני טבעתי מושג חדש, שהתקלקל ב-PDF, אבל של צערכנות, כדי להקליל, וזה המקצוע החדש שלי עכשיו. קיצור, זה לא משנה מה אני אגיד, זה יהיה מעניין. אני בכלל לא דואגת מזה. אני גם לא דואגת אם יהיה מוצלח או לא. מבחינתי ברגע שדפנה הזמינה אותי זאת כבר הייתה הצלחה. והעובדה שהגעתי היא מלא. וגם אין לי ממה לחשוש, מקסימום יברח לי גרפס באמצע, אני אתמודד, אין ממה לפחד. באופן כללי, אני ממש משתדלת לנסח מחדש משפטים כדי להימנע מהמילים הצלחה וכישלון, כמו שלא עשיתי עכשיו. כי אני מדמיינת, אני מנסה להתחמק מהאני המודד כל הזמן, אני מדמיינת אותו כמו איזה מקפצה גבוהה לתוך בריכה של הלקאה ויסורים עצמיים. במקום הצלחה וכישלון אני מדברת על הכוחות שלי, עם עצמי, על מה שביכולתי לעשות לעומת הדברים שהם מעבר לכוחותיי. אגב, תובנה טרמינולוגית קטנה, שמתי לב להבדל הגדול שבין להגיד לעצמי אין לי כוח למשהו, לא משנה אם זה לעשות כביסה או להפעיל סמכות הורית, whatever, שאז אני מרגישה כמו ילדה בת 4 וכועסת על עצמי, אל מול להגיד לעצמי אין לי כוחות כרגע לדבר הזה, שזה כזה קבלה עצמית ובגרות ובריאות הנפש, תנסו את זה בבית. זה גם יתחיל, תכף הילדות שלי גם יתחילו להגיד לי, אמא, אין לי כוחות לסדר את החדר. בכל אופן, אז התחלתי לכתוב בפייסבוק, והזהויות שלנו ברשתות חברתיות הן סחורה כמובן. כמו תמיד, כשהפלטפורמה היא בחינם, אנחנו המוצר. ואני הפכתי להיות מוצר מבוקש. זה קשה כשאני קוראת לעצמי מוצר, זה מחווץ את הבטן, יכול להיות, רוני אמרה לי על זה משהו בשיחה שלנו. אז איך שאני רואה את זה עכשיו, להפוך להיות אלמנת צה"ל, זה להפוך להיות נכס לאומי, כלומר אובייקטיפיקציה. זה תהליך קשה של כוח, אבל גם יש לו הרבה תגמולים נעים בצידו, ואני נאבקתי מול התהליך הזה וניהלתי משא ומתן, ולקחתי את הקול שלי והשמעתי אותו ברבים. כי הרגשתי שזה פוליטי. אבל אז בעצם הפכתי את עצמי למוצר. כי ככה עובדת הפלטפורמה, וככה עובד קפיטליזם. ולקח לי זמן להחליט שזה לא עניין מוסרי, אין פה, זה לא טוב או רע, זה פשוט עוד משהו במציאות, וככה זה. ככה נראית הבחירה בחיים. הדבר המופלא זה שזה הביא לחיים שלי באמת אנשים מוכשרים ונהדרים ושיתופי פעולה שהפכו את היצירה שלי למוצרים פיזיים ודיגיטליים בשנה האחרונה, וכך הפכתי להיות עסק צערכני. בהתחלה מוקד שכול כפי שהייתי, פשוט זרמתי עם ההצעות לפי האנשים שהתחברתי אליהם. נועה מנהיים ערכה איתי את הספר ימים כקלקולם, וזה היה תהליך מדהים, ונטע גורביץ' ואסף חנוכה שערכו איתי את הקומיקס, ורני סער שביים יחד איתי את הסרט, והעבודה עם דניאל, שזה בכלל הרצאה שונה. אבל עכשיו, לעומת זאת, כשהדברים האלה יוצאים, אני צריכה לקבל כל מיני החלטות. מה המודל העסקי שלי? מה אני רוצה להיות כשאני אהיה גדולה? לאן אני רוצה שזה ילך? איך אני לוקחת את זה לשם? וחלק מהעניין של המוות, חלק מהעניין הוא שהמוות של עידו הפך אותי ממפרנסת משנית למפרנסת ראשית. לראשת המשפחה. זה לא הפך אותי לטובה עם מספרים או מסודרת לצערי, אבל היחס שלי לכסף השתנה מהיסוד. להיות מפרנסת משנית זה מיינדסט, לא הייתי ערה לזה. גם ראשית זה מיינדסט, כמו שלהיות מטפלת עיקרית זה מיינדסט, איזה קטע. כשהילדים היו קטנים, שזה 10 השנים האחרונות שלנו ביחד, כל כך כעסתי על עידו כל השנים שהוא לא היה מספיק שותף, שהוא לא רואה את העבודה השקופה שלי, ורציתי שיקח קצת מהעול הקוגניטיבי של הניהול של היום יום, שאני ממש הייתי גרועה בו תמיד.
אבל לגמרי לקחתי כמובן מאליו כל כך הרבה חלקים שהוא לקח ממני. והוא הרבה פחות התלונן על זה. ועכשיו אני מבינה ומוכירה את החלוקה הזאת בנטל אצל זוג הטרונורמטיבי, זה כמובן לא חייב להיות גבר ואישה, אבל פשוט להיות הכל ראשית זה באמת. ולכן יש בי אפס בושה כשאני אומרת שאני המוצר, או שאני אומרת שאני אשתמש בזה לצרכים מוניטריים, או כשאני אומרת שכל הרווחים מההכנסות הן קודש לאלמנת צה"ל. כי זה שאומרים לי תודה שאני נחשפת, זה יפה וזה נחמד וזה מרגש, אבל זה לא מספיק. למרות שלא על זה רציתי לדבר. רציתי לדבר על למה זה לא חשוב על מה אני מדברת. למעשה המוצר שאני מספקת, ואת זה אבא שלי הסביר לי, הוא כנות. כנות של אישה אחת שנשבר לה הלב, שכותבת את עצמה ואת הסיפור המאוד הספציפי שלה, וזה מה שמדבר לאנשים. וזה ממש לא מובן מאליו בקונטקסט של שכול לאומי. עוד משהו יפה וחכם שאבא שלי אמר לי, שזו תיאוריה שלו שפותחה בזמן מחקר ההתפתחות על התינוקות שלו, שיש לי את הזכות להיות אחת מהן, זה שאת כל צורת התקשורת האנושית אפשר לפרק לשתי קטגוריות. הראשונה, בקשה להכלה, והשנייה, דרישה להשפעה. הראשונה זה להכניס דברים לפה ולבקש אינטגרציה, זה לנסות לקבץ ולדכא כמה שניתן את השכבות שמפרידות ביני לבין העולם, והשנייה זה הרצון הזה להזיז מסעיות ולזרוק את הבקבוק מהכיסא 1000 פעם ולהרגיש את הכוח שלי פועל בחלל. זה בראייה פסיכולוגית. אם אנחנו לוקחים את העדשה הפמיניסטית, זה בדיוק המאבקים האלה של אובייקטיפיקציה אל מול אייג'נסי, בעיניי. דרך העדשה הזו אני מבינה יותר למה אף פעם אין לי מה להגיד. יש לי מלא דעות על כל דבר, אבל אני לא באה עם מסר, אני באה עם הכנות שלי. אני באה עם מי שאני. ואני חושבת שאני מדברת ויוצרת מתוך רצון להכלה ולא מתוך דרישה להשפעה. להבין שכנות היא המוצר שאני מקדמת. עזר לי בעצם גם וגם זה שאני עושה מזה כסף. עוזר לי להרגיש יותר שלמה עם החשיפה שלי. כי אני מקווה שזה קצת מדבק. והעובדה שיש ביקוש לכנות היא ממש עובדה משמחת. ובכלל לא מובנת מאליה בעידן הפייק שאנחנו חיים בו. לא רק בגלל הביטחון התעסוקתי שלי. תודה רבה לכם. Children, well, there's so much racket, there must be something out of kilter. I think that twixt the Negroes of the South and the women at the North, all talking about the white men will be in a fix pretty soon. Well, what's all this here talking about? That man over there says that women need to be helped into carriages and lifted over ditches and to have the best place everywhere. Nobody ever helps me into carriages or over mud puddles or gives me any best place. And ain't I a woman? Look at me. Look at my arm. I've plowed and planted and gathered into barns, and no man could have me. And ain't I a woman? I could work as much and eat as much as a man when I could get it, and bear the lashes well. And ain't I a woman? I have borne 13 children and seen most all sold off to slavery. And when I cried out with my mother's grief, none but Jesus heard me. And ain't I a woman? Then they talk about this thing in their head. What's this they call it? Intellect. That's it, honey. What's that got to do with women's rights or Negroes' rights? If my cup won't hold but a pint, and yours holds a quart, wouldn't you be mean not to let me have my little half measure full? Then that little man in black there, he says women can't have as much rights as men, 'cause Christ
wasn't a woman. Where did your Christ come from? Where did your Christ come from? From God and a woman? Man had nothing to do with him. If the first woman God ever made was strong enough to turn the world upside down all alone, these women together ought to be able to turn it back and get it right side up again. And now there's asking to do it. The men better let them oblige to you for hearing me. And now old sojourner ain't got nothing more to say. זו הייתה חביביה הרקולס, מתוך המופע ספיץ' אקט, ואמרתי לכם, אומנות זה החיים. זה כאילו. אחרונה חביבה, לא, כמעט אחרונה חביבה, היא דוקטור חן אדלצבורג, אהובת ליבי. היא חברת סגל בחוג לספרות ובתוכנית ללימודי נשים ומגדר באוניברסיטת תל אביב. היא חוקרת ספרות עברית ואמריקאית מפרספקטיבה מגדרית. ספרה הראשון אלה קוראת נמענות ומגדר בספרות העברית, שעליו היא תספר לכם היום, יצא לאור בהוצאת מגנס והאוניברסיטה העברית ב-24. ספרה השני, דגי בננה ושדות צ'יפון, מסע אל עולמו הספרותי של ג'יי.די סלינג'ר, יצא לאור בהוצאת למדה והאוניברסיטה הפתוחה ב-2025. היא אחת הנשים הכי חכמות שאני מכירה. בבקשה. תודה רבה, אני מאוד מאוד מתרגשת להיות כאן, תודה רבה על ההזמנה, אני מקווה שאתן שומעות אותי. אני רוצה לפתוח את הדברים שלי עם פסקה מתוך האודיסאה, פסקה שמתארת את שירת הסירנות. אז היא הולכת ככה: בוא אודיסאוס המהולל, פאר החיים, הכנה ספינתך כדי שתשמע את זמרתנו. שום איש בספינתו השחורה לא חלף כאן. טרם ישמע את הקול המתוק שבפינו. וכאשר התענג הוא המשיך, חכם מלפני כן. כבר באפוס ההומרי מיוחסות לספרות תכונות מגיות. הספנים שחלפו ליד מקום מושבן של הסירנות ושמעו את שירתן מרחוק, היו כה מוקסמים ומאופנתים עד כי קפצו מספינותיהם אל מותם. לא רק קולן היפה של הסירנות הפנט את הספנים, אלא גם תוכן שירתן. בקטע שציטטתי ניתן לראות כי שירתן של הסירנות היא שירה שממאנת את עצמה לנמען מסוים. השיר פונה רק אל אודיסאוס ומנסה לפתות אותו להקשיב לשירה באופן האינטימי והאישי ביותר. אודיסאוס, שקירקה הזהירה אותו שההאזנה לשירת הסירנות תביא למותו, לא מוותר על ההאזנה לשירתן אלא נוקט תחבולה. הוא אוטם את אוזני ספניו בדונג כדי שלא יובילו את הספינה אל הסלעים, וקושר את עצמו לתורן. הצורך באטימת האוזניים ובקשירה לתורן מעיד על כוחה הרב של השירה. כוח הנובע מיופי עילאי, אבל שטומן בחובו גם סכנת תביעה. אף שהוזהר מראש ואף שידע כי ההאזנה לשירתן עלולה להביא למותו, נכנע אודיסאוס כליל לקולן וביקש להשתחרר מהחבל שכבל אותו לתורן. אך בגלל הדונג, תחינותיו הנואשות לחבריו כי ישחררו אותו מכבליו, לא נענו. האם ניתן לקרוא את שירת הסירנות כמטאפורה לחוויית הקריאה בטקסט ספרותי? נדמה לי כי הקול היפהפה והכריזמטי של המספר עשוי להיות מקור ליופי עילאי ומהפנט, וכן לסכנת היבלעות, תביעה או אובדן עצמי. כמו שירת הסירנות, כך גם חוויית הקריאה היא חוויה אישית, המייצרת תחושה אינטימית, כאילו היצירה נכתבה במיוחד בשבילי, למרות הידיעה הרציונלית הברורה שלא זה המצב. את כוחה המפתה של הספרות מיטיבה לתאר דנה אמיר במסע על שירתו של ריינר מריה רילקה. אמיר מצטטת מתוך האלגיה השביעית ומפרשת. אז אני מצטטת מהספר שלה. ראו, קראתי לאהובתי.
אבל לא רק היא לבדה הייתה באה. נערות אחרות היו קמות, מקברים שבירים ועומדות. כי איך הייתי מגביל את קולי הקורא. ואז אומרת אמיר על רילקה. שירה היא היכולת לקרוא לנערה אחת ולהקים בקריאה הזו על רגניהן את הנערות כולן. זה מתחבר לי לדברים שאמרה נטלי. הפנייה השירית אל המקום הפרטי ביותר היא למעשה הדרך להידבר עם המקום הכללי ביותר. שירה איננה הפנייה אל הכלל המעוררת את הפרט, אלא הפנייה אל הפרט המעוררת דווקא בפרטיותה הצרופה את הכלל. תחומה הארעי של האהבה האחת מסרטט במופעו הלירי את תחומה הנצחי של האהבה באשר היא. עד כאן אמיר. כשם שאודיסאוס חש כי שירת הסירנות מכוונת אליו, אף על פי שידע כי היא מופנית פעם אחר פעם לספנים השתים באזור, כך קוראים חשים פעמים רבות כי הם הנמענים של הספר שהם קוראים. התחושה כי הספר קורא לי באופן אישי, כי הוא סירני, היא אחד מקסמי המפתים של הספרות ואחת הנחמות הגלומות בקריאה. הפוטנציאל המפתה של הקול המספר בולט במיוחד כשמדובר בטקסטים שפונים אלינו באופן גלוי. במקרים אלה מפנה הקול המספר חלל טקסטואלי שאליו יכול הקורא לשזור את עצמו. מדובר לכאורה בקונבנציה ספרותית בלבד, אבל פעמים רבות זוהי גם הזמנה אישית להפקיד את עצמנו בידיו של המספר, בדיוק בשל התחושה כי הוא מכיר אותנו, אולי טוב יותר מכפי שאנו מכירים את עצמנו, כי הוא קורא אותנו, אולי אף יותר משאנו קוראות אותו. אך ההזמנה האישית הזאת, שהיא נעשית בעברית, היא כמעט תמיד בלשון זכר, וכך משאירה את חוויית הקריאה של נשים חוויה חסרה. הבעיה הזו אינה ייחודית לספרות, אלא נמצאת בכל אגפיה של התרבות העברית. כל אישה דוברת עברית מכירה את זה, את הפנייה הכללית בזכר. ברוכים הבאים, שלום לכולם, אזרחי מדינת ישראל. זוהי פנייה מיועדת כביכול גם אלינו, הנשים, אך בגלל כללי העברית היא מנוסחת בגוף שני רבים. עלינו מוטלת המשימה לשזור את עצמנו כנמענות אל תוך הגוף הזכרי הכללי. כשהפנייה נעשית בגוף שני יחיד, המשימה היא אפילו קצת קשה יותר, אך גם בה אנחנו מורגלות, כמו לתשומת לב המבקש, או אנא קרא בעיון את ההנחיות, ועוד ועוד. לפעמים תלווה הפנייה בטענה האפולוגטית, הפנייה מנוסחת בלשון זכר מטעמי נוחות בלבד, ומיועדת לשני המינים. כיוון שכך, להתאמץ להרגיש נמענות של הפנייה, אף על פי שלשונה הפורמלית מדירה אותנו. אנחנו מתאמנות בכך מגיל צעיר ומגמישות את עמדת הסובייקט שלנו אל מול הלשון, אך תחושת הנמענות לעולם אינה שלמה. תחושת הנמענות עומדת בלב כינון הסובייקט שלנו. התחושה שפונים אלינו, שקוראים לנו, היא המנוע שמחולל את הסובייקטיביות ומתמיר את הפרט לישות שיש לה מקום ותפקיד בסדר החברתי. בשל כך, היכולת שלנו לחוש נמענות של לשון הפנייה בעברית היא עניין מהותי כל כך. אין זו רק סוגיה טקסטואלית. מחקרים רבים כבר הראו שפנייה בלשון זכר פוגמת בהישגים של נשים ושהיא כלי דכאני שסוגר בפנינו אפשרויות תעסוקה ומסלולי חיים. המגדור הקיצוני של העברית, שיונה וולך כינתה אותה כזכור סקס מניאקית, מתבטא כמובן גם בספרות. הפנייה של הטקסט אל קהל הקוראים היא תמיד ממוגדרת, ולכן אינה לעולם אינקלוסיבית. גם טקסטים מתורגמים שבאנגלית כוללים את כל מגוון הנמענים ופונים אליהם במילה הכוללת you, הופכים בעברית לגוף שני רבים או יחיד, אבל לעולם לא לגוף שני רבות או יחידה. עובדה זו גרמה לי לקרוא כבר בצעירותי יצירות רבות בשפה האנגלית, שכן הן אפשרו לי לשזור את עצמי ביתר קלות אל המתרחש בעולם הבדוי, כנמענת של הגיבור או הגיבורה. זכור לי במיוחד הפער בין קריאתי הראשונה בתפסן בשדה השיפון של סלינג'ר באנגלית, ובין קריאת התרגום העברי. באנגלית הרגשתי כלולה לגמרי בעולמו של הולדן, ואילו בעברית נעדפתי ממנו החוצה כבר במשפט הפתיחה, אם אתם באמת רוצים לשמוע. במקרה של הטקסט הזה, התרגום לעברית בלשון רבים, שנועד לייצר אינקלוסיביות יחסית לעומת גוף שני יחיד, משבש לחלוטין את הסיטואציה המתוארת בטקסט,
ומהווה פרשנות רדוקטיבית שלו. במקום לדמיין את עצמי כפסיכולוגית של הולדן, שאליה הוא פונה בסיטואציה אינטימית של חדר טיפול, היפותזה שעולה כבר בעמוד הראשון, זרק אותי התרגום העברי לסיטואציה ששוברת את הקיר הרביעי, ופונה מיד לקהל הקוראים, הגברים כמובן. זה הספר השני שיצא לי השנה. כשחזרתי מאוחר יותר אל הספרות העברית, גיליתי שקיימים טקסטים מעטים שכן לוקחים אותי בחשבון כאישה וכנמענת. אחד הבולטים שבהם היה סיפורה של אורלי קסטלבלום, שכבר הוזכרה כאן היום, פאסיב אגרסיב, שנכלל בקובץ רדיקלים חופשיים. הסיפור, שמתאר את חוויית הקנייה בקניון, כתוב כולו כפנייה בגוף שני נקבה, באופן שהוא מעין הוראות לפעולה לקוראת. הסיפור הזה של קסטלבלום גרם לי לא רק להרגיש שנוכחותי בתוך העולם הבדוי לגיטימית, אלא שהיא גם רצויה והכרחית. המספרת נעזרת בנמענות שלה כדי לתת תוקף לקיומה ולחזק אותה בהתמודדות עם עולם פטריארכלי אכזרי שמקטין ומדכא אותה. פנייתה של קסטלבלום בנקבה, באופן המאפשר לקוראות לחוש שהן הנמענות המרכזיות של הטקסט, ולא קוראים גברים, היא תופעה נדירה מאוד בספרות העברית. כיוון שהגוף הכללי הוא זכרי, לשון נקבה נתפסת כספציפית, כאישית, ואינה מכלילה גברים כלל. לכן ניתן לשער כי קוראים וקוראות לא יחושו את אותה מידת התאמה בין המגדר שהם מזדהים עמו ובין מגדרה של הנמענת הבדויה בטקסט. אולם כיצד התואם או חוסר התואם בין המגדר של הקוראת הממשית ובין המגדר של הנמענת הבדויה ישפיע על תהליך הקריאה בסיפור? על השאלה הזאת מנסה לענות הספר שלי, אל הקוראת, שמטרתו לבחון את האופן שבו הטקסט הספרותי ממגדר את הקוראים והקוראות ומאפשר לנו לחוות נזילות מגדרית באמצעות איוש תפקידי מגדר שונים במהלך הקריאה. הספר לא בוחן את תהליכי ההזדהות עם גיבורים וגיבורות ממגדרים שונים, אלא את המגדר שהטקסטים הספרותיים מייחסים להם, באמצעות התוויית תפקידם כנמענים או נמענות של הטקסט הספרותי. נמענות ומגדר הם נושאים שהרוגים בעיניי זה בזה באופן מוחלט. האופן שבו נאזין לסיפור ונקרא סיפור מבוסס על התפיסות המגדריות שלנו. בעוד גברים מוכוונים על ידי התרבות להזדהות עם הגיבור של הסיפור, נגיד עם אודיסאוס, נשים מוכוונות להזדהות דווקא עם העמדה הפסיבית של ההאזנה לסיפור של הגיבור, כשהוא שב הביתה ויכול לספר אותו, כמו פנלופי שמחכה לו שנים ותופרת ופורמת. כיוון שעמדת הגיבור עצמה היא גברית ואינה פתוחה בפניהן. מתוך ניחוס העמדה התרבותית הזאת של הזדהות עם תפקיד הנמענת דווקא, זאת שמאזינה לסיפור, הספר שלי מציע תפיסה חדשה של המושג קריאה נשית, שמתמקדת בהזדהות עם עמדת הנמענות של הטקסט. המון אנשים עזרו לי לכתוב את הספר הזה לאורך הדרך, ואני לא אזכיר את כולם היום, אני אגיד רק שתי תודות. התודה הראשונה היא למנחים שלי, של הדוקטורט, שליוו אותי בכתיבה ועד היום מלווים אותי, זה פרופסור מיקי גלוזמן ודוקטור סמדר שיפמן זכרה לברכה, שהספר גם מוקדש לה. והתודה השנייה היא לרותם רז, חברה טובה שלי שיושבת כאן היום. הכרנו לפני 20 שנה בטיול בהודו, אבל היא לא רק חברה טובה שלי, היא גם העורכת שלי, והיא זאת שבעצם הופכת את הכתיבה, או את השלב הקצת יותר קשה של הכתיבה, שזה עריכה וליטוש, ובאמת הדברים היותר קשים, לתענוג צרוף. אז תודה רבה לך רותם. תודה. תודה רבה לדוקטור חן אדזלסבורג, כן. אני מקווה שזיהיתם איזה מהלך, יצאנו הכרה בפטריארכיה ובכוחה הקטלני עלינו, הבנה שהיא מבוססת על ההבדל בין שני המינים, התעקשות להפרדה בין שני המינים, והזמנה שלנו להתחיל לדבר בגוף ראשון מדברת, ולפנות אל נמענות נשים אחרות ולהקים אותם ליחדי פעולה. ובתוך הפנייה הזאת וההקמה של הציבור הנשי וגם הגברי ליחדי פעולה, בעצם לשחרר את הגוף מהיותו מושא לדיכוי ונימוק של הסדר הבלתי נסבל הזה,
להיותו סוכן של רעיונות חדשים, לרקוד את האמירות שלנו, להפעיל את הגוף שלנו בניגוד לכיוון המבוקש על ידו ולהפעיל אותו מחדש באופן משוחרר. אני מתכוונת לריקוד הזה שהיה פה, נטע, אם את לא הבנת מה אני רוצה מהחיים שלך. זה בערך המהלך. הוא נתפר עכשיו, אבל הבנתם לאן זה התכוון. אני רוצה לסיים את הבוקר הזה שוב עם הזמנה של איריס אליה כהן לקרוא משירה. אנחנו לא הזכרנו את הגאון הזה שמתרגם את הכל סימולטני. לא הלכנו. אני פשוט כל כך מתפעלת ממנו, אני מסתכלת מהצד. שומעים אותי? לא. אני מציעה שניקח את בלי הנחשים. אני את הפואמה רצח בהסכמה כתבתי בנובמבר 2019, אחרי שבתוך 3 שבועות נרצחו אסתי אהרונוביץ' זיכרונה לברכה, מיכל סלע ומריה טל, ואני זוכרת את עצמי בזעם פשוט בלתי אופייני לי. אני לא טיפוס זועם, אבל אני הרגשתי כל כך זעם, והפואמה הזאת נכתבה במשך 3 שבועות אחריהן, וזאת הפואמה והיא מוקדשת גם לאסתי אהרונוביץ'. לילה לילה נשבע ומבטיח, לילה לילה ראשך להטיח, לילה לילה ואין איש אומר, אל תרדמי כי עדיין הוא ער, אל תרדמי כי עדיין הוא ער. שוב ערב טוב, שלום, שוב ערב טוב. יונית, אני עדיין כאן מול בית המשפחה, מחוץ לדלת הסגורה. המשטרה, כפי שאפשר לראות, גידרה את הזירה. האווירה פה מתוחה. נראה כי הבשורה, כלומר הידיעה, עשתה לה כבר כנפיים, וכעת גורמים, סליחה, אני לא רואה, אין לי אור, גודשים את המקום, שכנים וסקרנים רבים. המחאה פה בשיאה, זו הפגנה ספונטנית. אם אשתוק תוכלי לשמוע את קריאות הזעם של ההמונים. היצרים פה מתלבים, אף כי מוקדם לדעתי לקבוע מי האחראי לרצח הנפשע. כרגע לא ניתן לקבוע שום דבר מלבד מותה של האישה. הפואמה היא פואמה פוליפונית, והיא בעצם פואמה שיש לה כמה קולות, ביניהם גם קולות של הנרצחת עצמה. אבל אני שואלת אותה, ומה עשית? ומה עשית בזמן שהתקרב עם האקדח לפות בכף ידו? האם ראית את מבטו? האם ישבת? האם עמדת במטבח? האם בישלת דבר מה? האם צרחת שיזהר פן בשגגה? האם הפצרת שירגע? האם שמעת את האוויר נחתך? האם שמעת את האימה שאחזה בך רגעים לפני, את הדממה שאחרי? האם הרגשת כיצד חולפת מגופך הנשמה? שלום, שלום יונית, קיבלתי זה עתה דיווח כי הגבר לכאורה צריך לומר נלכד וכבר נמצא בחקירה. כרגע הוא מכחיש כל קשר וטוען שמעולם הוא לא הרים עליה יד. סכין, אולר, פצירה, אף פעם לא שלף מצית ואז איים לשרוף את שערה, אף פעם לא הרביץ, זרק, דפק מכות בלי הזרה, אף פעם לא רמז, גם לא בצחוק, שיקסח לה את הצורה. אם תתלונן ולא, הוא לא עקב אחריה, לא ידע בכל שנייה היכן היא מסתובבת והיכן היא מבזבזת כסף, לא ביקר אותה במקום עבודתה, להפך, גם החברה שלה תעיד שרוב הזמן היא רק עשתה קניות או התבטלה, ואם שאל תמיד השיבה בחוצפה ובלי שום קשר. מה הקשר? זה ברור שהוא אהב אותה ורק אותה. אף פעם לא חשב אפילו, לא לשווא נשבע מתחת לחופה שהיא תהיה שלו עד יום מותו, או לפחות עד יום מותה. זה השיר שנתן לפואמה את שמה, רצח בהסכמה. כמובן, אוקסימורון. האמת היא, לא אמרתי, אני אגיד את זה רק ב2 דקות, שפשוט ראיתי את עורך הדין
של הרוצח של מריה טל אומר היא עשתה את זה בעצמה, זאת אומרת היא רצחה את עצמה, כלומר עם דקירות הסכין. הוא אמר, הוא ניסה להוכיח שדקירות הסכין היו של מריה טל בעצמה. רצח בהסכמה. מרשי אדם ראוי, בעל זכויות, רופא מסור, חביב הגון, אהוב על הבריות. מרשי בדרך כלל שולט ברגשותיו, מודע להשלכות מתוקף תפקידי. מרשי הוא כאמור רופא, מבין היטב כי מדובר במעשה פסול ולא יפה. מרשי טוען כי המנוחה הייתה אישה קשה, גרושה שהתעקשה להיפרד. בינינו, אין לדעת מה דרשה. זאת ועוד, כבודו, המנוחה הייתה מוכרת כאישה סוערת, מהירת חמה ומעורערת, יש אומרים גם אלימה. כך או כך המשטרה חוקרת אם הרצח נעשה בהסכמה. זה כמובן שוב פואמה מאוד ארוכה, נקרא לכם רק את השיר האחרון. אחרי מותי, שכמובן מתכתב עם ביאליק, אחרי מותי ספדו לי כך, היה איש וראו איננו עוד. אחרי מותי ספדו לי כך, היו הייתה אישה וראו איננה עוד. אחרי מותי צאו לרחובות, קראו בשמי, אסתר, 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 אסתר. אחרי מותי צאו והקימו צעקה, חיי אישה אינם הפקר. אחרי מותי אל תקברו אותי בתוך השכחה והשגרה, היו הייתה אישה פתאום איננה עוד, אינה אלא רק צל. אל תחרישו עוד, צאו והקימו צעקה גדולה, לבל יהיה מותי הרגל. תודה רבה, ושוב תודה לזה, כי הוא פשוט אתמול ביקש את כל השירים ואמרתי איך הוא יתרגם אותם. תודה רבה לאיריס אליה כהן, שבחיבור חזק לדברי הברכה הראשונים של עורכת דין דפנה מיתר, הזכירה לנו ש-our bodies still a battleground, כאילו, אין בכלל שאלה. אני בשלב, תודה לכולכן, אני בשלב של התודות. אז כדי להסיר דאגה מליבך איריס, אני אתחיל ואומר תודה רבה לנטע יונה על התרגום לשפת סימנים. אבל אני באמת רוצה להתחיל עם תודה גדולה, עצומה, לפרופסור דפנה הקר, שניצחה על הפקת הבוקר המורכב הזה ביד רמה, עם מנוע עצום שהפעיל וניהל את כולנו והבטיח שהכל יעבוד ויתקתק כשורה. תודה מעומק הלב לנציבות לשוויון מגדר וקהילה, שהיו שותפות מלאות של התוכנית ללימודי נשים ומגדר בהפקת האירוע, ובמיוחד לסגנית הנשיא פרופסור נטע זיו. תודה חמה לחגית כרמל, האחראית המנהלית של התוכנית ללימודי נשים ומגדר, שבלעדיה כלום לא קורה, ולא רק הבוקר. ותודה למיכל בונה מזרחי, בוגרת התוכנית שלנו וכיום אחראית על תחום המגדר בנציבות. תודה גם לפקולטה למשפטים ובמיוחד לאב הבית על האירוח. תודה גם לפעילות של הארגונים הפמיניסטיים שהגיעו ושהציגו את הארגונים לפני הפאנל. ותודה לכן שהגעתן וחגגתם איתנו. נתראה בשנה הבאה ונשמור על אופטימיות. בוקר טוב.